ערב טוב לכולן. אנחנו ערב פרשת תולדות. הסיפור של יצחק ורבקה, שהוא יכול להיות נוגע לכל אחת מכן. הידוע, יצחק היה בן 40 בזמן שהוא הכיר את רבקה. לגבי רבקה יש מחלוקת בת כמה היא הייתה. יש דעה אחת שהיא הייתה בת 3. ויש דעה אחת שהיא הייתה בת 12. אם היא הייתה בת 12, אז היא כבר הייתה אישה לכל דבר. כלומר, אמנם היום ילדות בנות 12 הן ילדות לכל דבר, אבל אז ילדות בנות 12 כבר התחתנו. כלומר, הן לא היו ילדות, הן היו בוגרות מאוד. העולם השתנו התוואים. יש כלל ביהדות שזה מציאות, לא כלל. מציאות זה כלל. שהטבע השתנה. גם חיות השתנו, גם בני אדם השתנו. פעם אנשים היו רואים למרחק עצום, היום בקושי 100 מטר רואים. הגמרא מביאה דוגמאות מרואה שיש לו 5 כבשים פה ו5 שם, אם זה מצטרף לתת מעשר, אחד מתוך 10, או שזה נחשב 2 קבוצות בפני עצמה. אז הגמרא אומרת, תלוי, אם הוא רואה את שניהם מאיפה שהוא עומד, אז סימן שהם כולם בעצם קבוצה אחת. אז הגמרא שואלת, מה המרחק שאפשר לראות? אז כבר מביאים 18 קילומטר חשבון. כמו כל מנהטן. זאת אומרת, היה עומד בן אדם בארלם ורואה אנשים על הברוקלין ברידג'. זה בלתי אפשרי היום. אפילו עם משקפת בקושי רואים היום. זאת אומרת, התוואים השתנו. זקן היה מרים 2 צעירים, אנשים היו צמים שבוע. שבוע ימים, משבת לשבת. היום מי יכול לצום שבוע? אז יש הרבה דוגמאות שהטבע השתנה אחרי 2,000-3,000 שנה. אחד הדברים זה בני אדם, נשים. היום אישה בת 12, היא לא בשלה לחתונה, זה ודאי. אני חושב שבאף מדינה נורמלית, כל אישה שתתחתן מתחת לגיל 16, זה ודאי עבירה על החוק של המדינה, כי כבר מבינים שזה לא שייך. אבל אז זה היה שייך. הסבתות שלכם, חלקם כבר התחתנו גיל 13-14. אז רבקה, ייתכן שהיא בת 12, ואז היא בשלה לחתונה, ייתכן שהיא בת 3. נו, אז איך אפשר להתחתן עם ילדה בת 3? זה גם לשיטתם, אז... אלא כתוב, לפי השיטה הזאת שהייתה בת 3, יצחק המתין לה 10 שנים. ואז היא נהייתה בת 13, ואז היא בשלה על הלדת, והיא ראה שהיא לא נכנסת להיריון, אז הוא הבין שהיא עקרה. לפי השיטה השנייה, היא הייתה בת 12, והוא המתין לה 10 שנים, אז היא כבר בת 22. ואדם שנושא אישה ו10 שנים הם נשואים, והיא לא מצליחה להיכנס להיריון, לעיקר הדין הוא צריך להתגרש ממנה. אף על פי... זה ממש לא פשוט, כי יש צדדים לכאן ולכאן. נגיד, אדם אוהב את אשתו, היא אוהבת את בעלה, הם חיים בשלום בית, בכבוד, ביראת שמיים. כל חטאם הוא שאין להם ילדים, זה לא בידם, זה יד השם. ניסו, התפללו, רופאים, מה שלא ניסו לא הצליח. האם יגרש אותה? זה גזר דין מוות בשבילה. כי מיד ישאלו בשידוחים, רגע, הייתם זוגיונים, מה פתאום התגרשתם? אז הוא יגיד, טוב, מה, היא לא נכנסת להיריון, כבר כל כך הרבה שנה, אז אף אחד לא ירצה להתחתן איתה. חוץ מאיזה גרוש מבוגר שכבר יש לו ילדים. הוא עוזר עליה גזר דין מוות. אז מה, מותר להיות אנוכי על ידי שמורידים אדם אחר? זו שאלה. אבל פעם, למשל, לא הייתה את הבעיה הזאת, כי היו מתחתנים עם יותר מאישה אחת. לא יכולה להביא ילדים, לא נורא. מתחתן עם עוד אחת, יביא ילדים. אבל עדיין, משאיר אותה, והכל כרגיל. אבל היום זה לא נהוג. הממלא יש בעיה, ואני מכיר כמה זוגות שעברו את 10 שנים ולא התגרשו. איך אמר לי אחד הבחורים בלוס אנג'לס? גם אם אני אמות ככה בלי ילדים, או את אשתי, אני לא מגרש. חזון איש, הוא התחתן עם אישה שהיא לא הייתה 100% בהתנהגות שלה, מבחינה מנטלית. הוא הכיר אותה ביום החתונה. כמה דקות לפני החופה, הוא ראה אותה פעם ראשונה. מרוב שהוא היה במדרגה גבוהה, הוא היה פרוש מהעולם הזה. קושי אוכל, רזה, קטן, כל היום לומד. לא עניין אותו כל כך עולם הזה, לא אוכל, לא נשים, לא כל התאוות שבני אדם נורמליים חיים לפי התאוות, כן? הוא אמר לשטחן, תמצא לי רק אחת מירת שמיים גבוהה, וזהו. ובאמת, הטעות הזאת עלתה לו ביוקר, הוא סבל ממנה כל החיים. אנשים שבאו לשאול שאלות, היא גירשה אותם, אם היו צריכים לבוא לחלון, הוא היה עונה להם מהחלון. היא הייתה...
לא, היא הייתה לא 100% בראש, לא מבחינת רוע. היה לה בעיות מנטליות. ומה שקרה, שאלו אותו, אז למה אתה לא מגרש אותה וזה, הוא לא גירש אותה ולא היו לו ילדים גם. כל חייו לא היו לו ילדים. מה רואים מכאן? שיש צדדים לכאן ולכאן. בכל אופן, אחד הדברים שרציתי להבליט, אתם יודעים, תמיד שמדברים שיעור לנשים, אי אפשר לתת שיעור לנשים בלי לדבר על הדבר החשוב ביותר, דהיינו, מהו? צניעות. אחד שבא נותן שעה, שעה וחצי שיעור לנשים ולא דיבר מילה על צניעות, משהו אצלו לא נורמלי. ואיך ייתכן כזה דבר, מה? זה הדבר הכי חשוב לאישה, זה אפילו קודם לפני שבת, עד כדי כך, שכתוב על מחלל שבת, שהרי הוא כגוי לכל דבר. יהודי שמחלל שבת הוא נחשב כגוי. עד שיחזור בתשובה, אז הוא חוזר להיות יהודי. אבל כל עוד הוא מחלל שבת, הוא נחשב כגוי בשמיים. אם הוא מת, אי אפשר לקבור אותו עם שומרי שבת. צריך מחלקה לחוד. כמו שקוברים גויים מחוץ לגדר, מעבר לגדר. עושים גדר ביניהם. מה רואים מכאן? שחילול שבת זה דבר נורא. ואף על פי כן, אצל אישה, צניעות זה הרבה יותר נורא. למה? למה? בסדר, נו, זה עבירה צניעות. כי זה המהות שלה. כי היא חוטה ומחטיא. יפה מאוד. כי יש שתי מדרגות בחטאים. יש חוטא ויש חוטא ומחטיא. מה זה חוטא? חוטא זה אני והשם. אכלתי עכשיו משהו לא כשר. מה זה? לא כשר. אז מה קרה? אז זה ביני לבין השם. אבל ברגע שעכשיו אני עושה משהו שגורם להרבה אחרים לחטוא יחד איתי, אני בעצם משכפל את החטא שלי למאות או לאלפים או למיליונים. תלוי. למשל אם זה באינטרנט, למשל אחת שהיא שחקנית, היא מופיעה באיזה סרט, היא לבושה לא צנוע, מדברת לא צנוע, מתנהגת לא צנוע וכולי, ואחר כך רואים את הסדרה הזאת, אני יודע מה, 20 מיליון איש, בעצם העבירה שהיא עשתה נהפכה ל-20 מיליון. זה לא אחת, 20 מיליון. למה? כי כל גבר שיסתכל עליה ויראה רחשה וחשה וזה וכו', כל זה הולך לה לחשבון. מי שמבינה פה, אז השחקניות האלה הן מסכנות יותר גדולות מהן. דוגמניות, שחקניות, כל אנשי הציבור, הן המסכנות הכי גדולות. מילא אישה שהיא אלמונית, אז כמה כבר רואים אותה ביום? 20, 50? אבל אחת שהיא מפורסמת, וכל הזמן מראים אותה בכל מקום, היא רק מחמירה את מצבה פי כמה וכמה, כל שנייה ושנייה, כן? אלה מסוג העבירות שבאמת במציאות גם אי אפשר לעשות עליהן תשובה. הדבר היחיד שאפשר זה להתחנן להשם שימחל ויוותר על העונש. אבל לתקן את המעוות אי אפשר לתקן. יש עבירות אפשר לתקן את המעוות ויש עבירות אי אפשר לתקן את המעוות. הכל תלוי. למשל, אדם הייתה לו מזוזה לא כשרה בבית. לקח אותה לבדיקה, אמרו לו פסול. החליף, תיקן את המעוות. מה שהפסיד, הפסיד, זהו, לא יחזור לו המצוות. אבל מהיום והלאה הוא תיקן את המצב, כן? אבל אישה עכשיו, שהיא הייתה לבושה לא צנוע, והחליטה לחזור בתשובה, ועכשיו מתלבשת צנוע, כל העבירות שהיא עשתה, אין לה דרך לתקן אותם, כי אפילו לא יודעת את מי היא החטיאה. אם זה באינטרנט, אם זה ברחוב, מאיפה היא יודעת? מה, היא יכולה לדעת כל מי שיסתכל עליה וירר עליה וחשב וכו', ואיזה מריבות היא גרמה, ואיזה דברים קרו אחרי ההופעה הפרובוקטית שלה, אין לה בכלל דרך לדעת. זה דומה מאוד ללשון הרע. לשון הרע שמדברים, זה מתחיל לטייל, אין לך יותר דרך לדעת איזה נזק עשית. זה מסוג העבירות שאדם ידע אותם רק שיגיע לשמיים. אין שום דרך לדעת, אין דרך מציאות לדעת, כמה אנשים רצחנו עם הלשון הרע שלנו. אין שום דרך. כי עכשיו אתה יודע שסיפרת לשניים, או לארבעה, זהו, מבחינתך לא נורא. ארבע חבר'ה, ישבנו ביחד בחבר'ה. אתה לא יודע עכשיו איך זה מטייל. הוא סיפר לאשתו שסיפרה לאחותה, שסיפרה לבעל שלה, שסיפר להוא וסיפרו לשכנה, ופתאום הגיע לזה כתב טלוויזיה, ופתאום עושים עליו כתבה. ועכשיו זה שסיפר, הוא בכלל לא חולם, שעכשיו עושים עליו כתבה ורוצחים אותו בטלוויזיה, מזה שהוא התחיל את הלשון הרע, לפני חודשיים. הוא לא הבין, עד שזה הגיע לאותו כתב ארור רשע, כל הכתבים די, כל הכתבים, מבלי יוצא מן הכלל, כולם רשעים. אין כתב אחד שהוא צדיק, גם לא חרדי. אין כזה דבר כתבים חרדים, כולם רוצחים. תדעו לכם את זה, כל אחד מהעיתונאים היום בעולם הוא רוצח.
אין עיתונאי היום שלא רוצח אנשים על בסיס יומי. כותבים עליהם דברים שליליים, חושפים עליהם מידע. מי נתן לך רשות? הרי מה זה התורה? התורה אמרה אסור לשון הרע. לשון הרע זה אמת. זה לא עלילות. עכשיו גילית שאדם מסוים יש לו איזה סטייה. מי נתן לך רשות לגלות את זה לעולם? מה? כל העולם עכשיו צריכים לצחוק עליו? הוא הכביא את זה עד היום, מסתדר עם זה, נסו ילדים. מה עכשיו הילדים שלו יקראו בעיתון? שגילית עליו משהו, שהיה לו איזה משהו פעם? אז הדברים שהם עושים כדי למכור עיתונים או כותרות או פרסומות, בלי שום התחשבות כמובן בציבור, הם רוצחים יום יום אנשים. וגם האתרים האלה המזויפים שקוראים לעצמם חרדים, הם בדיוק כמו החילונים. אין שום הבדל בינם. הם גם כן רוצחים אנשים, הם מאפשרים תגובות, אנשים כותבים, מקללים רבנים, ממציאים עלילות. מי השם בכל זה? זה אותם כתבים. והם קוראים לעצמם דתיים, חרדים, אפילו שישמרו שבת, מה זה יועיל להם? אדם שהוא רוצח המונים, היטלר היה שומר שבת, היה עוזר לו משהו? אחד כמו שהוא רוצח אנשים כל יום, מה זה היה עוזר לו לשמור שבת? זה מביא אותו לעולם הבא? אדם שרוצח המונים באינטרנט וכותל אותם וכו' ומוציא להם שם רע, אז צריכים לדעת, אלה עבירות שאין אפשר לתקן אותם, כי אתה לא יודע עכשיו לאן זה הגיע. אחד שאל את החפץ חיים, אני רוצה לחזור בתשובה ללשון הרע שלי, אז הוא לקח אותו לגג, נתן לו להקות באיזה קרית עם נוצות, כל הנוצות התפזרו בכל השכונה, אומר לו, אתה רוצה לתקן את הלשון הרע שלך, לך תאסוף את כל הנוצות לקרית. אומר לו, הרי זה בלתי אפשרי, מה? אומר לו, זה בדיוק לשון הרע. אין, ברגע שזה התפזר לעולם, נגמר הסיפור, מעוות, תזכרו את הביטוי הזה, מעוות לא יוכל לתקון. מה שאיבטת, כבר אי אפשר לתקן. למשל, אם עכשיו אדם לוקח איזה כוס חרסינה, היא קיבלה איזה סדק ונפתחה לשתיים. לוקח עכשיו דבק מיוחד, מדביק את זה, סוגר את זה יפה, זה לא רואים. נראה יפה, שם את זה על המזנון. צריך ממש להתקרב כדי לראות. לא נורא, זה לא נקרא מעוות לא יוכל לתקון. הנה, תיקנת. אף אחד לא שם לב אפילו. אז באמת, כאילו הבעיה לא קרתה. אבל מה קרה אם זה התפזר? לאלף רסיסים. אפשר להדביק? יש איזה אחד. אשתו אמרה לו, אמא שלי, יש לה יום הולדת, צריכים לקנות לה מתנה. עכשיו הוא שונא את אמא שלה. אז אתם יודעים, אומרים, למה אדם הראשון האריך ימים? כי לא הייתה לו חמה. למה אדם וחווה, השם לא עשה אותם סינים? הם היו אוכלים את הנחש. הורסים את כל הסיפור. בקיצור, אז איפה היינו? איך הגענו לנחש עכשיו? על שיחה בסיפור, הבן אדם הזה ששנה את חמתו, מתנה. אז אחד רצה לקנות לי, עכשיו אשתו אומרת, אמא שלי יש לה יום הולדת, צריכים לקנות לה מתנה, עכשיו הוא שונא אותה. אמר, מה אני אבזבז עליה כסף עוד, בנוסף לכל? אמר, טוב, בואי נלך לחנות של השנדלירס, ככה, של הלוסטרות. מגיעים לשם, רואה מחירים, 1,000, 2,000, 5,000. הוא אומר למוכרת, תגידי, יש לך איזה משהו דפקט? עם סדק, שבור, משהו? היא אומרת, לא, לא, אבל יש איזה מנורה שנפלה לנו שלשום, היא נשברה ל-100 חתיכות. אז הוא אומר, אכפת לך אם אני אקח את השברים? היא אומרת, אדרבה, תעשה לנו טובה, תנקה לנו את המקום. אומר לה, טוב, רק אני צריך ממך שתארזי את הכל יפה בקופסה, ואני אתן לך כתובת ותשלחי, אני אשלם על המשלוח, ואני אתן לך גם טיפ יפה. האמא נפל המשוגע, היא עוד לא מבינה מה הולך. הוא שם איזה כרטיס, חמתי היקרה, הוא שם, אמר, הנה, אז תארזי, מחר תשלחי. היא אומרת, כן, כן, סגור. טוב. הוא אומר, השתבח שמו, יצאתי לי דחובה. עכשיו, החמתי תתקשר, תגיד, מה זה? שלחת לי, אמר, קניתי לך שנדליר $5,000. אבל זה הגיע שבור, וואו, איך הם עשו כזאת טעות, לצאת לי דחובה. אחרי כמה ימים הוא מקבל טלפון, כללת אותו, יא נוכל. מה קרה? שלחת לי שנדליר, אה? כן, נו מה, לא יפה? שבור לאלף רסיסים. אומר, מה? זה נשבר? איך זה יכול להיות? אומרת, מטומטם, כל חתיכה, עטופה בנייר. היא מטומטמת, עטפה את הכל. כן. הייתה קורדית כנראה. יש איזה קורדי אחד, הוא מסתכל על איזה קוביית קרח.
והוא אומר למרוקאי, אני לא מבין מה הולך פה. הוא אומר, מה קרה? הוא אומר, אני משתגע. הוא אומר, תראה את הנזילה הזאת. הוא אומר, כן, הוא אומר, אני משתגע, מאיפה באה הנזילה? קיצור, היא עטפה לו את הכל. טוב, נחזור לעניין שלנו. רגע, אבל לגבי תשובה, שמעת, עכשיו אומרים שנגיד בן אדם שחוזר בתשובה, אז הנשמה שלו משתנה, אז נגיד גם הלשון הרע שהוא בתור חילוני... אמרתי, מה שכבר עשו רע, בעצם אי אפשר לתקן. אין דרך לתקן. הנזקים נגרמו, ממשיכים להיגרם. אבל זה נשמע הרבה אחרת. הרבה פעמים שני אנשים רבו, זה התפרסם באינטרנט, הם בינתיים השלימו, התנצלו אחד בפני השני, ואנשים ממשיכים להוסיף אש למדורה, וממשיכים ולמציא שקרים, והם כבר זוגיונים. ובינתיים עוד ממשיכים לשון הרע כל העולם 10 שנים אחר כך. כל הזמן קורה. בתקשורת זה הרבה פעמים קורה. אז אי אפשר לתקן, רק מה אפשר לבקש מהשם מכילה. שבאמת השם יראה שהבן אדם הפסיק לדבר לשון הרע, או הפסיק הלכתי את הרבים בלבוש, בהתנהגות, ובאמת כל שאר חייה היא הייתה בסדר, אז השם מרחם על הבן אדם. אומר, שמע, באמת, מעיקר הדין הוא צריך לשלם על הכל, אבל מה? כיוון שהוא באמת השתנה ונהיה אדם אחר, והוא באמת מתבייש במעשיו, יוצא שבעצם אם הוא היה יודע את חומרת מעשיו, נגיד 10 שנים קודם, אז כל העבירות האלה לא היו נגרמות. אז השם מתחשב באדם. אבל להגיד שהוא תיקן את מעשיו, דברים שבינו לבין השם עוד אפשר תקן. דברים שהרבת עם זה, את כל העולם עם זה, זהו זה. למשל, יש אדם הרס את הילדים שלו. אם זה באלימות, אם זה בהשפלות, הוריד להם את הביטחון, השפיל אותם, בייש אותם, לא לימד אותם, אני יודע מה, שם אותם בבית ספר לא טוב. עכשיו הוא בעצמו יום אחד חזר בתשובה, נהיה הדוק. אבל הילדים כבר נהרס להם החיים, זה פושטק, זה ככה, זה זרוק, זה... אז עכשיו אפשר לתקן את זה? גמרנו, הוא לא יכול לתקן את זה. הוא כבר נשוי לגויה, זה בכלל בבית סוהר, זה בכלל נרקומן, כל אחד והסיפור שלו. אז הוא עצמו נהיה צדיק, ועכשיו הוא בוכה. יש, אני מכיר איזה אישה אחת כזאת, בלוס אנג'לס. אין שבוע שהיא לא מתקשרת ובוכה לי, אין. על הבנים שלה. אחד יוצא עם גויה, אחד נשוי לגויה, ועוד אחד לא נשוי, בן 40 ומשהו. והיא כזאת צדיקה נהייתה האישה הזאת, פרסייה אחת. והיא כל הזמן אומרת, אבל אני לא ידעתי. אם אני הייתי יודעת מה שלמדתי בשנים האחרונות מההרצאות שלך בחיים, לא הייתי עושה את מה שעשית. אבל איך אני עכשיו אציל אותם? הם לא מוכנים לשמוע בכלל. צוחקים עליה שנהייתה דתייה, שמה כיסוי ראש, בכלל גרושה 20 שנה. אחרי 20 שנה היא חזרה בתשובה, שמה כיסוי ראש, ואישה יותר מבוגרת. בקיצור, היא אוכלת את... אז חלק מהסבל שהיא עוברת עכשיו, זה חלק מהתשובה שלה. שעכשיו היא מבינה את חומרת מעשיה, חובות הלבבות, וגם רבי ישראל מסלנט, הם כותבים שכדי לחזור בתשובה, האדם צריך ללמוד על חטאיו. מה? תלמד מה לא לעשות, תלמד איך להשתפר. מה זה עכשיו ללמוד על חטאיו? עשית חטא לפני 10 שנים, אתה צריך עכשיו ללמוד על החטא. מה העניין? למה צריך ללמוד על החטא? כי אם לומדים זה מחפר. אבל למה? למה שזה יחפר אבל? עד רבה, עכשיו הוא לומד על החטא, זה מזכיר לו את החטא, מה יש בזה? אלא הוא צריך ללמוד מה גודל החטא. דאורייתא, דרבנן, קראת, חילול השם, לא חילול השם, שוגג, מזיד, צריכים לדעת את הדברים האלה. כדי להביא תרופה למכה, צריכים ללמוד מהי המחלה, כן? רופא. איך הוא נותן תרופה? הוא קודם כל מאתר מה המחלה. אם אתה לא יודע מה התחלואים שלך, אתה נגוע בכל מיני מחלות, עשית כל מיני דברים, אם אתה לא יודע לאתר אותם ולהעריך אותם נכון, איך תדע איך לחפר עליהם? הרי התרופה זה כמו אנטיביוטיקה, זה הורג את האינפקציה. אם אתה לא מכיר את גודל הדבר, אז איך אתה תרפא את הבעיה, כן? לכן אדם צריך ללמוד מה זה חילול שבת. אם הוא לא ילמד מה זה חילול שבת, הוא בחיים לא יתייחס לזה ברצינות. ביג דיל. אז הייתי מחלל שבת, אז מה אני? לא איזה רוצח. אבל אחרי שהוא לומד על חילולי שבת, פתאום הוא קולט שזה יותר גרוע מרצח. הוא עונש יותר חמור. אז הוא משתגע. מה? ככה שגידלו אותי ונסעתי ואכלתי ובישלתי ואישנתי, ואני יודע מה, והלכתי לים, וטלפון, ומחשב. מה זה, כל פעם שעשיתי משהו, זה יותר גרוע מרצח? וואו, הסתבכתי. 20 שנה של רציחות? אז פתאום מה קורה?
הוא מקבל הלם, הוא לוקח את זה ברצינות, הוא עושה תשובה אמיתית, אבל אם נראה לו שבת סתם יום מנוחה, לא נורא, תנוח, לא נחת. אז מה הוא אומר? טוב, מהיום ועלה, אני אנוח. אין לו שום עניין לחפר על האיסורי קראת, כל הדברים האלה. מה רואים מכאן? אדם חייב ללמוד את גודל החטאים שלו כדי לדעת איך לחפר עליהם. אנחנו חוזרים לעניין שלנו, רבקה מלמדת את הנשים דבר חשוב מאוד. קודם כל רבקה, היא מגיעה לבית של יצחק. היא מגיעה לבית של יצחק, היא על גמל. איך שהיא רואה את יצחק, כן? מה היא עושה? מכסה את עצמה. היום מה עושות נשים שהן רואות את הדייט שלהן? היא עכשיו יוצאת לשידוך. שלוש שעות לפני הכנות. ספר, עניינים, אני יודע מה גוונים, אני יודע מה, תשאילי לי את הג'קט הכי יפה שלך, תני לי את הטבעת, תני לי זוג הגילים, תאפרי אותי, וואי, כאילו היא מתחתנת כבר. רבקה, עכשיו היא מגיעה לבעלה לעתיד, זאת אומרת, זה פגישת היכרות. אתם יודעים, רושם ראשוני הכי חשוב. קשה מאוד לשנות רושם ראשוני. אם בחור או בחורה עושים רושם לא טוב בפגישה הראשונה, הסיכויים להציל את זה הם קלושים. ממש קלושים. אבל אם הרושם הראשוני הוא טוב מאוד, אפילו אחר כך שעושים טעויות, גם כן קשה להרוס את הרושם הראשוני. ככה זה האדם. הרושם הראשוני נקלט אצלו חזק. לכן אני תמיד אומר לכל אלה עם העגילים פה, והסערות, והקרבולות, והג'ינסים עם החורים, אני אומר לו, אם אתה תלך לרעיון עבודה ככה, יש סיכוי שיקבלו אותך? גויים עכשיו, תלך למנהטן, איזה טוני אחד. Hello, how are you? What are you doing here? I came for the job. איזה job? לנקות את השירותים, באת? בשביל מה באת? לא, אני באתי להיות עורך דין. עורך דין בפרם שלנו? מהר, מהר תעוף מפה שלא. איך אתה בכלל מעז? למה? מה קרה? אתה מכיר אותי? אני גאון, הייתי בהרווארד. את מי זה מעניין? תראה איך אתה נראה. מה? אתה תבוא לבית משפט, תייצג את המשרד עורכי דין שלנו, שופט יראה אותך ככה, הוא שם עלינו איקס ל-100 שנה. מה זה? זה ליצנים אלה. רואים שזה לא שייך לדת בכלל. אתה מכבד את עצמך או שאתה מורד במוסכמות? דרך אגב, למה אנשים מתלבשים מוזר? מה הסיבה? תשומת לב. ולא רק תשומת לב. אפשר להתלבש מאוד יפה בשביל תשומת לב. לא חייבים להתלבש כמו ליצן כדי לקבל תשומת לב. זה יש תשומת לב חיובי ויש תשומת לב שלילית. כשמתלבשים כמו טמבל, אז זה כמו פורים. תשומת לב שלילית. וכשמתלבשים יפה מאוד, מקבלים תשומת לב חיובי, כן? אבל מה הסיבה שאדם מתלבש מוזר מאוד? אני אספר לכם סיפור. פעם שאני עוד הייתי בביזנס, אז ישבתי באיזה משרד במנהטן, נכנס לי איזה זקן, ואז אני חושב הוא היה בן 80 בערך. לא יודע אם הוא חי היום, עברו כבר 20 שנה מאז, הוא אמור להיות בן 100 היום. אז הוא היה בן 80, אבל היה רזה ובכושר הליכה. הוא נכנס, היי, my name is Graham Martin Brown. אני מסתכל עכשיו יהודי, ישר, את יודעים איך ישראלי ישר חושב, יהודי או לא יהודי. עכשיו אני מסתכל, זה, אני אומר, גראם זה לא שם של יהודי. אבל אי אפשר לדעת פה באמריקה, אולי אמא שלו יהודיה. מתחילים, מדברים, באתי להציע לך איזו עסקה. קיצור, אני אחסוך לכם את הפרטים. הסכמתי לבדוק מה זה. אומר לי, אני מחר יבוא ונלך ברגל, זה כמה רחובות מכאן. ומנעתם. אמרתי לו, בסדר. עד היום אני מצטער על הבסדר הזה. אומר לי, אני חכה לך פה מחר באחד. אני אומר, בסדר, אני יורד למטה. מה מסתבר? שהוא סקוטי. סקוטי, מסקוטלנד. בעלי עם חצאית. חצאית מיני, לא פחות ולא יותר. נעליים וגרביים ככה, וחצאית מיני כזאת פתוחה, מצבע כזה אדום, אדום, עם משבצות כאלה ירוקות. אני אדם, יש לי סיוט מזה. עכשיו אני צריך ללכת ממנו איתו 10 דקות ברחובות מנהטן. אני אמרו, ככה עם החצאי. אמרתי, זה מה שחסר לי, שיראה אותי אחד הארסים. של מנהטן מלאה בישראלי. יראה אותי איזה אחד, גמר עליי. אז מה הייתי עושה? מסכן, הייתי הולך מהר. כן, ללכת איזה כמה צעדים לפניו. זה לא חשוב שאתם ביחד. והוא היה מדביק אותי. אני הולך עוד יותר מהר.
והוא אומר, slow down, אומר לי. אז, בקיצור, נחזור לעניין, אז רבקה, פעולה ראשונה שלה ישר מחביאה את עצמה. תראו את ההבדלים בצורת חשיבה. איך היום, אתם יודעים מה ההבדל בין אדם גדול לאדם רדוד? מה ההבדל? מה ההבדל בין אדם רדוד לבין שירה? כן, לבין אדם גדול. שמעתם איזה גאונית יש לכם פה? איך, מה הזמן? הבינה צ'יק צ'אק. אדם גדול, לא להזיז את המצלמה. אדם גדול... אדם גדול, רבותיי, תמיד עסוק בלהכביא את המעלות שלו. ואדם קטן תמיד עסוק בלהכביא את החסרונות שלו. הבנתם? עכשיו, אתם יודעים, בארץ, כשאני הייתי נער, הארץ הייתה מחולקת לשתי קטגוריות. היה את הארסים והיה את הצפונים. זה עד היום ככה בארץ או לא? גם היום יש את זה? אז אני אגיד לכם, לעוונותינו הרבים, הרי לא גדלנו במאה שערים. אז היה שני סוגי בחורות, הצפוניות והארסיות. מה היה ההבדל ביניהם? הבדל עיקרי. כסף. שהיו הולכים לבלות, הצפוניות שהיו מלאות בכסף, כל אחת של האוטו וכרטיס אשראי של אבא, כולם היו לובשות ג'ינס וחולצת טריקו. זהו. לא, לא תכשיטים, לא פייטים, לא סמלות, לא כלום. והארסיות היו באות כאילו עכשיו מתחתנות. פייטים, 50,000 צבעים, שער עשוי כזה, עגילים פה וטבעות. ו... למה? יש לאדם צורך להחצין את עצמו. זאת אומרת, אם אין לו ביטחון עצמי פנימי, הוא כל הזמן עסוק לחפות על ההרגשה הזאת. אני לא מספיק טוב, או אני לא מספיק טובה. לכן, הכל צועק, צבעוני. תראו פה באמריקה, את המיינורטיז. ציפורניים עם כוכבים, עם כל מיני שטויות. מה זה? אתה מדבר על ספנישיות? אני מדבר על המיינורטיז. זה לא חייב להיות ספנישיות. אלה שהם להם... אלה שהם המיעוטים פה, שהם לא כאילו בסטנדרט האמריקאי. כל מיני דברים מוזרים. למה זה ככה? כי זה המהות של הבן אדם, לחצין את עצמו כל הזמן. כמו שהיא אמרה, שואו אוף. אבל אדם שהוא 100%, למשל חכם, חכם גדול באמת, שיושב בישיבה, הוא אף פעם לא צריך עכשיו לעשות רעש וצלצולים. כבר כולם יודעים שהוא חכם גדול. הוא יודע כבר, אין אחד שלא מכיר אותי שאני גדול הדור, אין אחד. אז מה אני צריך אני לעשות רושם עכשיו? סתם, זה בזבוז זמן בשבילי. מה אני צריך להשיג שכבר לא השגתי? זה כמו עכשיו שביל גייטס יבוא וינסה להשוויץ למישהו שהוא האיש הכי עשיר בעולם. למרות שבאמת, מי הוא באמת האיש הכי עשיר בעולם? המקסיקן גאי. לא, המקסיקן גאי ירד. הפסיד הרבה כסף. לא. מי האיש הכי עשיר בעולם? הכי עשיר. אנחנו היום. אה? לא, שמח בחלקו בטח, מה עכשיו? מה זה, יושב ראש ועד החכמים, פוטין, 200 מיליארד דולר יש לו. אבל הוא לא יכול להגיד את זה, כי מה, איך הגיע לך, אתה בתור מנהיג מדינה, איך נהיה לך כל כך הרבה? המבין יבין. בקיצור, ראינו מרבקה רבותיי, איך צריכים באמת להתנהג. אז עכשיו בפעם הבאה שתהיה לכם פגישה, אתם תתגנדרו או שתבואו הכי גרוע שאפשר? מה אתם אומרות? In between. התשובה צריכות להתגנדר. למה? הנה, אמרנו שרבקה עשתה הפוך, היא כיסתה את עצמה, נכון? והיא גם, ורחל הייתה הולכת בנצון, שלא יראו את הגוף שלה וזה, כאילו שיחביאו אותה. כולם היו צנועות. אז היום שאת יוצאת לשידוך, את צריכה באמת להתייפות. למה? כי זה מה שדורש, זה שלנו. כי זה הרמה של הדור. אין לך היום אנשים ברמה כמו של חזון איש, או שרק תביא אישה צדקת וזהו.
אתם הכי חרדים מחפשים היום את המראה החיצוני. הכל היום חיצוני. דרך אגב, אני אגיד לכם משהו, תראו. זה לא כל כך פשוט להאשים אותם. כי אם לומדים את הגמרא טוב, אז רואים בגמרא שהיופי של אנשים זה היה דבר שמשחק תפקיד חשוב מאוד תמיד. נכון. זה לא רק הדור הזה. מה הראיה? אני אתן לכם משהו, סיפור שסיפרתי אותו כמה פעמים לאחרונה. ואילו, שרה הייתה הכי יפה, זאת הייתה הכי יפה. כן, לא, זה רוצים להמחיש לך ששרה היא כזו יפה, שכל הגויים המכוערים שהיו שם במצרים, יקפצו עליה מיד, כי היא משהו נדיר. זה לצורך הסיפור. אבל אני אתן לכם ראיה חזקה מאוד. בתלמוד מביא מעשה באבא חילקיה. מי הוא היה? הוא היה הנכד של חוני המעגל. שמעתם על חוני המעגל? כן. הסבא שלו כבר היה לו יכולת לדבר עם השם ולהוריד גשמים. אם היה לנו עכשיו חוני המעגל או אבא חילקיה בדור, איך שהערבים התחילו לשרוף את הארץ, מיד היו רצים אליו. אבא חילקיה, כבוד הרב, תעשה משהו. היה עושה ככה, מבול. לא היו צריכים מטוסים מקרואטיה ומרוסיה ומטורקיה. בקיצור, באו אליו החכמים, הוא היה עובד בשדה. אדם שהוא גדול הדור, עובד כמו ערבי בשדה. בשביל מזכורת כך וכך כסף לשעה. שכיר. לא כמו היום, נוסע באיזה קדילק ג'יפ, ארבע ג'יפים מלווים אותו, בית חופשה פה, חופשה שם, זה שם, פרס קלאס, מטוס פרטי. קצת השתנה העולם. גדול הדור עם טוריה בשדה. מנקש הסבים. שומעים? תראו את ההבדלים בין מה שהיינו למה שנהיינו. זאת אומרת, זה לא היה מפריע. הוא הרי היה יכול לעשות מיליונים. אתם רוצים שאני אוריד גשם? אין לי פרנסה. תנו לי כך וכך כסף, אני מוריד לכם גשם. כמו הבאבות היום. הבאבות. איך אתה נכנס, שמים לך קערה בגודל של מקרר. שבטעות לא תפספס אותה. לא ישימו משהו קטן, לא ישימו לך כזאת צנצנת כזאת. משהו גדול. אתה לא רואה את הרב כבר מהצנצנת. אין לאן להזיז את זה עם כל הדולרים בפנים. והצ'קים. והגבאי בחוץ גם לוקח טיפ על הדרך. אתה רוצה להיכנס מהר או לחכות ארבע שעות? מה זה? מזכיר לי את המועדונים של מנהטן. אתה רוצה שוחד? עומדים הגורילות האלה שם. עומדים אנשים בשלג, תור של 50 איש, נותנים לך לעמוד שלוש שעות בשביל להיכנס למקום התמי הארור הזה. פתאום בא איזה אחד, יו, מן, בום, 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 שם לו איזה משהו ביד, פותח לו את החבל, נכנס. עולם הבלוף. אני מכיר אחד בא פעם, ישראלי אחד בא, לפני 20 שנה, נתן לשחור הזה שעומד שם בארבעה, זה בריון 2 מטר גובה, נתן לו 20, חיבק אותו, יאי, וואי, וואטסאפ, הלך שני צעדים בפנים, הוא הסתכל, לא מצא חן ללילה, אומר לו, היי, יו, קמיר, קטן, אביר. לרק אותו. הוא חשב, 20 דולר יעשה עליו רושם. כן. קיצור, כבר נהיה דומה היום. גם כן עומד לך איזה מישהו בחוץ גוזר קופון. מה העניין? זה לא רק במועדונים לצערנו. זה מה שאני אומר, זה נהיה היום בכל פינה. אז בקיצור, אבא חילקיה, אבא חילקיה עכשיו, הם דיברו איתו, לא היה עונה להם, אחרי כך שהוא סיים לעבוד, אומרים לו, כן, כבוד הרב, אין גשם, בצורת, אנשים ימותו. אז הוא הולך לכיוון הבית, הם הולכים בעקבותה, פתאום אשתו יצאה לקראתו תצוגת אופנה, לבושה, מגונדרת, יוצאת לרחוב לקבל את פניו. אלה שני הרבנים לא מבינים מה הולך פה. טוב, שהגיעו, אז אשתו אמר לתעלי במדרגות, הוא הלך אחרי אשתו והם הלכו אחריו. ככה היה הסדר. אז הם אומרים לו, כבוד הרב, יש לנו כמה שאלות דחופות, כן? שאלה ראשונה, למה שאמרנו לך שלום בשדה לא ענית לנו? לא ענית לנו. אומר, למה? אם הייתי מתחיל להיכנס אתכם לשיחה, הייתי גוזל את הבעל בית שלי, שלם לי לפי שעה. מספיק שחמש דקות אני לא אעבוד. כבר גזלתי משהו, לא? זה גזל, טוב. למה שהגענו לקראתך, אשתך יצאה לכבודך כזו מגונדרת? אז מה הוא ענה להם? המשפט שהוא ענה להם, הוא סותר אלפי דרשות שנותנים היום כל מיני דרשנים שהם טועים. התשובה שהוא ענה להם, אשתי יצאה אליי מגונדרת כדי שלא אתן את עיניי באישה אחרת. אם היא לא תהיה יפה בשבילי, סופי שאני אסתכל על נשים אחרות.
היא יותר יפה, היא יותר רזה, היא יותר זה, היא כל, מה שיעבור לו בראש. הרהורי העבירה קשים מן העבירה כתוב. גם אם הוא לא יעשה מעשה, גם יש לו גדרות, קווים אדומים, והוא לא ייקשל, והוא שומר על גדרי הצניעות. עצם זה שעוברים לו הרהורים האלה, שהוא רואה אחד, איזו אישה ברחוב, או במשרד, או לא יודע מה, אז ממילא בעצם יוצא שזה אשמה של אשתו, שהיא לא התגנדרה בשבילו, היא לא טיפחה את עצמה, וכו' וכו', ואז ממילא זה גרם לו, הרי הגמרא אומרת שאחד שהייתה לו אישה מרשעת, שאלו אותו, למה אתה לא מגרש אותה? אז מה הוא ענה? דיה שמצילה אותי מן החטא. זאת אומרת, עצם זה שאני לא צריך שהוא להיקשל, אין לי אישה, אני צריך לעשות עבירות וזה, עצם זה כבר טוב. כל המזיונות שאני מקבל מנה, ומה שהיא לא עושה וכן עושה, זה כבר פחות חשוב. העיקר, את העיקר, היא מצילה אותי מהחטא כל פעם שאני צריך, זה כבר שווה. זה דרך אגב, מוסר לכל הגברים. היום מתקשר אליי זה אחד, לפני תקופה מסוימת הוא התחתן, לא ילד צעיר, אדם מבוגר יותר. הוא סבל הרבה עד שהוא מצא שידוך. הוא היה איתי בקשר, נו, מתי אני כבר התחתן, מתי, יום אחד, מצא מישהי. התלהב, יפהפייה, איזה אישה, איזה מתנה משמיים. אני בלב שלי אז אמרתי, הריבונו שלנו, אני מקווה שהוא צודק. כי שקר אכן ועבר אל היופי, אולי סנברה אותו. אמר, איזה אלגנטיות, כל מה שרציתי. עכשיו מסכן הזה כבר כמעט התחתן פעם, ולא הלך לו. עכשיו, סוף סוף כאילו, הנה השם פיצה אותי וזה. אז עכשיו הבן אדם התחתן, הרבה זמן לא הייתי איתו בקשר, פתאום נודע לי, היום אומר לי, אתה לא יודע איזה איסורים אני עובר. אמרתי לו, מה? לא חלמתי אפילו על האישה הזאת. האישה הכושית אשר לקח. לא חלמתי. אומר לי, מה היא עושה לי? מה זה? זה לא אישה הזאת. אמרתי, רגע. בתקופת ההיכרות, יצאת מגדרך. אומר, הכל היה הונאה. הונאה הכל. וואי. עכשיו מסכן, מה יעשה עכשיו? קיצור, יש הרבה נפילות פה בדברים האלה. אז הוא אמר להם, היא יוצאת לקראתי מגונדרת, כדי שלא אתן עיניי באישה אחרת. אחר כך שאלו אותו אחר כך, למה אשתך עלתה קודם ואתה הולך אחריה? אתה לא יודע שזה לא צנוע ללכת אחרי אישה? אפילו אשתך. אז מה הוא ענה להם? אמר להם, אז מה עדיף? שאתם תלכו אחריה. בצבמים אחרות הוא אומר לחכמים שהם נציגים של הבית דין לפני 2000 שנה. זה לא בית דין של היום. זה הבית דין של אנשים שהם מחיים מתים. הרבנים הכי קדושים שהיו בהיסטוריה. אין כאלה, אין בכל העולם כאלה אנשים היום. הוא אומר להם, בפנים לא סומך עליכם שתלכו אחרי אשתי במדרגות. הם היו צריכים לענות לו, תתבייש לך חצוף, מה אתה, אנחנו חשודים בעיניך שנסתכל אחרי אשתך שהיא עולה במדרגות? מה אנחנו גויים מהשוק? הם לא צייצו. למה? הגמרא אומרת, אין אפוטרופוס לעריות. אבל מבחינה הלכתית, היא הייתה צריכה לחכות שכולם יעלו, ואז היא הייתה צריכה לעלות. נתת פושיה יפה. נכניס את זה בתוספות שם בגמרא. אבל לא, בעיקרון הצודקת, אבל מה העניין? העניין שלמדנו מהסיפור הזה בגמרא כמה דברים. דבר ראשון, שאישה חייבת להיות יפה לבעלה, זה הבנו. דבר שני, מתי היא צריכה להיות יפה לבעלה? לא שהיא הולכת לסופרמרקט באמצע היום או לעבודה. אז היא צריכה לשמור על פרופיל כמה שיותר נמוך, לא למשוך תשומת לב. שבעלה בערב הביתה, אז זה הזמן להרשים אותו. זה דבר אחד. דבר שני, מה עוד למדנו? למדנו שאפילו הרבנים הכי גדולים בהיסטוריה, יש להם יצררה לנשים. לא משנה כמה תורה הם לומדים, אין אפוטרופוס לעריות. ולכן שתופסים איזה מישהו מפורסם, שחושדים אותו בכל מיני מעשים, וכולם קופצים, מה אתה תתבייש, איך אתה חושב עליו כזה דבר, זה צדיק, זה מה, הכל הבל הבלים. אין כזה דבר צדיקים, בענייני נשים אין צדיקים. הכל שקרים. אלא
צריכים להתפלל ולהתחנן להשם שלא ניפול בפח, אין משהו אחר. ואנשים כמובן צריכות להבין את האחריות שלהם לא להוות מכשול. היום מה שקורה היום בעולם, לא מספיק המצב קשה בדור, לא מספיק הכל פרוץ אצל הגויים, גם בנות ישראל מחטיאות את הגברים. אני הרי לפני איזה שנה שחטו אותי העיתונים השמאלנים בארץ, כל כמה זמן הם נזכרים בי. אז אותו זמן אני הייתי הקורבן שלהם, על מה שחטו אותי, על כמה דברים. אחד הדברים ששחטו אותי זה על איזו דרשה שנתתי לפני כמה שנים, שהסברתי שכתוב בתורה שאדם שקיים יחסים עם בעל חיים, דינו מוות. אבל גם הפרה למשל, גם אותה סוקלים. אז אני שאלתי, מילא את המשוגע הזה, הוא פסיכופת, סוקלים למוות, הורגים אותו. זה מבינים, סוכן לחברה אחד כזה. אבל למה צריכים להרוג גם את הפרה המסכנה הזאת? לא מספיק נאנסה, גם מוצאים אותה להורג? זו הייתה הדרשה. ואז אני אמרתי, הקדוש ברוך הוא, יש שתי סיבות לזה. סיבה אחת, כל פעם שיעברו ברחוב ויראו את הפרה, יגידו, הנה זו הפרה שיצחק נכשל איתה, או משה. זו הפרה שבגללה הרגו את משה, זו הפרה שמשה אנס, זו הפרה שיצחק אנס, חילול השם, זה לא יפסיק, 20 שנה ידברו על זה. השם אמר, תעיף, תעיף את הפרה הזאת מפה, למה? יהיה מזה הרבה הרבה קלקול, זה דבר אחד. זה כבר מספיק, לא צריך יותר טעמים. אבל יש לזה עוד סיבה. מה עוד סיבה? בגלל הפרה הזאת, אף על פי שהיא לא אשמה, אין לה בחירה אם לחטוא או לא לחטוא, כן? בגלל הפרה הזאת, הבן שלי, אחד מהבנים שלי, איבדו את העולם הבא שלהם, איך הפרה הזאת יכולה לעמוד לי מול העיניים? הזיכרון הזה, כן? הרי כתוב, כהן גדול, הוא לא יכול להיכנס לשרת בבגדי זהב. יש בגדים יותר יפים מבגדי זהב, הכל מפואר, זהב. זה גם יקר, לא? אלא מה? אם הוא יבוא עם בגדי זהב, מה יגידו? תראה, השטן יעשה מזה חגיגה. יגיד, תראה מה זה, עשו עגל הזהב, אלה לובשים זהב. עכשיו, מזכיר את חטא העגל. אז אל תלבש בגדי זהב. אין סנגור, אין קטגור, נעשה סנגור. כבר היה כתרוג על זה, עכשיו אל תבוא לסנגר על עם ישראל עם בגדי זהב. מה רואים מכאן? אז אני אמרתי, הפרה הזאת, התורה אמרה לסקול אותה. דרך אגב, עכשיו שהייתי בשבתון, היה שם זרב אחד מסתק הניימן, תלמיד חכם גדול, הוא תלמיד של רב משה פיינשטיין זצ"ל, הרב וייס קוראים לו, מסטטן איילנד. יהודי מבוגר, מתקרב לגיל 70. אז הוא אמר שמישהו שאל אותו פעם, למה התורה צריכה לדבר על כאלה דברים מתועבים? מה התורה צריכה להגיד שמישהו שיקיים יחסים עם בהמה, הורגים אותו והורגים את הבהמה? מי יעשה כאלה דברים? התורה ניתנה לאנשים ששמעו את השם, יצאו עכשיו ממצרים, מקבלים מן מן השמיים, מה, הם הלכו לקיים יחסים עם פרות? מה הולך פה? אלא הוא אמר, שהוא הסביר לאותו אדם, שהתורה לא דיברה רק ספציפית לאותו דור, גם אם באותו דור לא היה את אותו אדם, התורה דיברה עד סוף כל הדורות, השם ידע שיהיה מלא מלא פסיכופטים בעולם. ואז אמר, אומר שמישהו בא ואמר לו, שיש 2 מיליון אתרי אינטרנט של הדברים האלה, של יחסים עם חיות. שמעתם? אם יש 2 מיליון אתרים, ובכל אתר אפילו תגיד יש רק 100 איש, כמה אנשים פסיכופטים כאלה יש בעולם, וגם לא כולם באינטרנט. זאת אומרת, מה אתה רואה מפה? שהתורה לא רק צדקה, אין פשוט, שהתורה הייתה צריכה להזהיר על זה שזה עונש מוות. אז אני אמרתי, פרה לא הכתיעה את הבחור. הבחור חטא לבד, היא לא אשמה. בגלל הפרה הזאת, הבחור הזה איבד את העולם הבא שלו, אז מסלקים את הפרה הזאת מן העולם. מה יעלה בגורלן של בנות ישראל שהולכות פרובוקטי בכוונה על מנת להחתיא גברים? במועדונים, בברים, אני יודע מה, בים, כל המקומות האלה של הפריצות. שעושות את זה אך ורק על מנת להחתיא. שעה מקפידות על איך להתלבש ואת זה וצמוד וכל... כל זה רק על מנת לגרות את היצר הרע. ואחר כך זה גם מגיע למעשים, וזה גם בדרך כלל גם יכול להגיע גם להפלות, שזה כבר רצח.
זה הרי תגובת שרשרת שלא נגמרת. אז אם פרה שלא הכתיעה, אז אישה שבחרה לעשות, מה יעלה בגורלה? שהפרה היא לא אשמה, והיא נהנשה קשות. ואישה שהיא 100% אשמה, מה יעלה בגורלה? מה כאן לא אמת? לא הבנתי. שחטו אותי. מה זה? למה? הם לא יכולים לחיות דקה עם האמת. הורג אותם. כמו עם אמנון לוי, הוא נתפס על איזה נקודה של השאלה איתך. אמנון לוי בכלל, עשינו לו את התרגיל שהוא כבר עד יום מותו הוא לא ישכח אותו. הוא בא, הוא חשב שאנחנו מטומטמים, שאנחנו לא יודעים מי הוא. הרי את כל 30 שנה הוא מגדף ומבזה חרדים וממציא עליהם שקרים ועלילות. פתאום הוא מתקשר לעוזר שלי, אם אפשר לראיין אותי לתוכנית שמכינים על בעלי תשובה. לרגע אחד נראה לכם שאני חשבתי שהוא בא לעשות איזה משהו חיובי, הרשע הזה, מה? לרגע אחד, אלא מה? אמרתי, אנחנו, איך אומרים, נקה בו במגרש שלו. אמרתי לעוזר שלי, שמע טוב, אנחנו הולכים לרעיון, אבל אנחנו מצלמים אותו בעצמנו. אם לא, לא, לא עושים את הרעיון. הם כבר התכוננו, אולפן, הכל, מגיעים. לא נותן לנו לצלם, תודה רבה, תהיה בריא, קמים והולכים. נותן לנו לצלם, קיבלנו במה לכל החילונים בארץ, על חשבונו. היום יש יוטיוב. אם לא היה יוטיוב, מה היה מועיל לי לצלם? מה, הייתי מתחיל לשלוח לאנשים בדואר, דיסקים, מה? אבל היום, כל מה שאתה צריך לעלות ליוטיוב, הרעיון המלא, תוך יומיים היה לנו מעל 100,000 צפיות. הוא לא היה לו אפילו חמישית. זה אחד שהוא בטלוויזיה, ערוץ 10. אז הוא עשה על כל המחזירים בתשובה הכי גדולים, והוא אחד מה... הוא ראיין אותו. הוא חילוני, חילוני גמור. הוא מצנג הדתיים, חילוני. בקיצור... אז הוא עשה את הרעיון שהוא עשה, הם קצת בטלוויזיה הם אומרים נגיד 10 דקות, איזה, אפילו לא, 5-7 דקות מהרעיון. אז מה, אני שעה וחצי רעיון, שעה וחצי רעיון, הוא הראה אולי איזה 3 דקות, 4 דקות. חתך הכל, שורה מפה, שורה משם. אז עכשיו מה קרה? אז הוא לקח 3 רבנים, אחד משעשע, שהוא מספר בדיחות וכולם, זה כבר נהיה כמו... קבס, לא? כן, סטנדאפ קומדי, כולם, איזה כישרון להצחיק. השני, הנחמד, שזה ידידי משכבר הימים, הרב יגאל כהן. למדנו כאן במונסי ביחד לפני 20 שנה. לפני 20 שנה. יש לנו עכשיו סמינר בארץ, ב-19 בינואר ביחד. בנתניה, במלון בנתניה. אתם שומעים? אז בקיצור, והשלישי, השלישי, המפחיד, המעצבן. אני. לא, אבל השאלה שהוא נתקע איתך בהתחלה זה היה מעצבן. רגע, המעצבן. קיצור, מה אוריין אותי? באמצע הרעיון, עכשיו אני ברוך השם למדתי טוב שפת גוף. באמצע הרעיון היה איזה קטע שנתתי, אמרתי, תן לי לדבר כמה דקות, אל תדבר. אז דיברתי איזה 4-5 דקות, הוא ישב ככה, פתאום קלטתי עליו בשפת גוף שלו, שנכנס בו פחד נורא, ראיתי בעיניים שלו ובתנועה של ההתכווצות שלו, אמרתי לו, עכשיו קלטתי אצלך נקודת שבירה. אז הוא הסתכל עליי, אומר לי, אתה צודק, נכון. נכון, הוא אומר לי. אז כמובן, הם לא מראים את זה, את כל הזה. אז מה, אנחנו שמנו את כל ה... שמנו את כל... זה ביוטיוב, הרעיון המלא. כשאמרת לו, כשאמרת בשיעור, אמרת, נכד של משה רבנו... של משה רבנו. אומר, אני לא... אתאיסט, אני אתאיסט. בקיצור, תשמעו איזה קטע מצחיק. אחרי כל זה, קודם כל, הוא לא שם לב שיש מצלמה. שהוא נכנס לאולפן, נחצנו יד, הכל טוב יפה, העוזר שלי עמד בפינה עם המצלמה. התחלנו לדבר... סיפר שהוא גר באמריקה, היה פה מונסי, מונרו, כל מנהטן. ותוך כדי שהתחלנו לדבר, מדברים, אני חושב איזה 10-20 דקות דיברנו, רק אז הוא פתאום קלט את המצלמה. פתאום באמצע הרעיון הוא אומר לי, מה זה? אני אומר לו, זה אנחנו מצלמים וזה. מה, אתה לא סומך עליי? אז לא אמרתי לו, לא. אמרתי לו, לא, אל תדאג, זה לצורך אישי. עכשיו אני רואה הוא מתלבט. הוא יודע, יש לו כבר מזימה ללכת ולשחוט אותי וזה ולסלף. אז הוא התחיל להתלבט, אם זה טוב שיצלמו. אז אני ראיתי שהוא חושב, מיד התחלתי לענות לו על השאלה, אז הוא התבלבל. הוא לא שם לב. אז הוא התחיל להמשיך זרם איתי, צילמנו את כל הרעיון. יום, יומיים אחרי שהוא שם את התוכנית השקרית שלו עם כל הסילופים,
שמנו את הרעיון המלא, קיבלנו אלפי תגובות, אלפי תגובות. כולם היו חיוביות. כולם בעדנו, אני לא חושב אחת הייתה בעדו. וכמעט כולם היו חילונים. אמנון, יצאת זבל, יצאת אפס, הפנים השקריות של אמנון. יצאת אפס, כמה שאני שונא רבנים, אני חייב להודות, הרב מזרחי קרא אותו. האתאיסטים הכי גדולים. אמרתי לעצמי, מה זה? זה ימות משיח זה. זה לא יאומן. זאת אומרת, הוא בחיים שלו לא חלם שהוא יקבל כזו מכה. מה אתם חושבים? זה מכה ליוקרה שלו. עכשיו כולם כבר יודעים, זה נוכל, כמה שתגיד על חרדים, אף אחד כבר לא מסתכל עליך ברצינות. כי הנה, ראו בעיניים שלהם, ראו מה באמת היה ומה אתה מראה. אחת מהתוכניות הכי זכורות שלי, שראיתי אצלו, שנים שהיה אולהן נשים מימי השערים, שהן מתחזות, שהן כאילו מבדלות בית חרדים, חרדיות לכל דבר, ובלילה הן נשים וגברים, כי הן מוציאות את עצמם פתאום הולכות בלבוש חילוני, וזה אחד מהתוכניות שאני הכי זכורת. קודם כל אני רוצה להגיד לכם, לצערי הרב, הרבה מהתוכניות שמראים על חרדים, אמנם זה כואב מאוד, אבל צריכים גם להודות על האמת. העולם החרדי הוא רחוק מלהיות מושלם, רחוק. יש לצערנו הרב בעיות חמורות מאוד בעולם של החרדים, אם זה סמים, אם זה גירושים, אם זה בעיות בשילוחים, אם זה לשון הרע נוראי, אם זה חוסר כבוד, קנאה, תאווה, רדיפת ממון, שנאת חינם, כל מיני דברים כאלו, והחילונים חוגגים על זה. אם למשל, אני אגיד לכם דבר, לי ברור ופשוט, שאם כל החרדים היו מושלמים, לא היה צריך בכלל סמינרים. לא היה צריך בכלל לשכנע, לא היה צריך להוכיח שהתורה היא מן השמיים, לא היה צריך לתת מוסר בכלל. הם רק, אני זוכר כמה פעמים בעבר, שהזמנו חילונים אלינו לשבת, לפני הרבה שנים, אז הם היו אומרים, ממש אחד אחד, הם היו אומרים, כבוד הרב, באתי לדרשות, שמעתי את הזה, ראיתי תורה ומדע, ראיתי אינפורמציה אלוקית. הכל נפלא. אבל אתה יודע למה אני מתחיל לשמור שבת? למה? שהייתי אצלכם שבת וראיתי את הילדים ואת האווירה ואת הבית, כל מה שהולך אצלכם בבית, ככה אני רוצה את הבית שלי שיהיה. זאת אומרת, אפילו כבר לא אכפת לו, תורה אמת, לא אמת. זה מהשם, השמירת שבת, לא מהשם, זה כבר פחות רלוונטי. אני גם לא חוויתי את החוויה הזאת בחב"ד. נו, זהו, אז רואים עכשיו, למשל, אני שבאתי פעם ראשונה למנהטן, הייתי הרי בארץ, חזרתי לאמריקה, פעם ראשונה באתי לבית הכנסת שם, כולם אמריקאים אשכנזים היו שם, בסגנון מודרני במנהטן, אבל היו כאלה אנשים מסבירי פנים, כאלה נחמדים, פתאום רואים איזה ישראלי צעיר נכנס, לא ראו אותו מעולם. לא חושב שהיה אחד בבית הכנסת שם שלא בא אליי ללחוץ לי את היד, שבת שלום, גוד שבס, יש לך איפה לאכול, איפה אתה מתארח. אז אמרתי לעצמי, איזה עולם מעניין זה. אם עכשיו הייתי נגיד בעולם שהייתי חי בו וזה, מי בכלל אכפת לו עכשיו שיש לך איפה לאכול, לא לאכול, מי אתה בכלל? לא מכירים אותך בכלל. תגיד תודה אם יגידו לך שלום בכלל. גם דרך אגב, כשאני באתי לאמריקה, היה שנת 89, חלק מכם בטח לא נולדו עד אז. אז באתי בשנת 89, אז אני לא אשכח את זה. פעם ראשונה שהלכתי ברחוב, זה היה בליטלנק, ליד גרייטנק. זה שירח אותי, הוא הביא אותי מסדה תעופה, הייתי בבית שלו, למחרת, הוא לקח איתי ליטלנק, ואז הלכתי שם ברחוב, איזה בלוק או שניים, שלח אותי לקנות לו איזה עיתון. וכל בן אדם שהיה הולך, אז היום זה כבר לא ככה. כל בן אדם שהולך ברחוב היה אומר לך, How you doing? How do you do? How are you doing? גויים. גויים, אלון. כך, הייתי הולך ברחוב, כל גוי שהיה עובר, How you doing? How you doing? How do you do? אני אומר, מה הולך פה? אולי הם חושבים שאני איזה מישהו מפורסם, איזה מוכר. פתאום ראיתי זה ביניהם גם. זאת אומרת, היה מין כזאת, תרבות כזאת, כמו שפה במונסי. בשבת, כולם, שבת שלום, גוד שבס, גוד שבס. בקיצור, עולם שנעים לחיות בו. אלא מה, שיש גם את כל הבעלי תשובה, שחלק נשארו חילונים, לשים כיפה ולגדל זקן, כיפה זה ב$2, זקן בחינם. חושבים שהם יגדלו איזה פאות כאלה וזקן, ויעשו ככה כל מיני פרצופים וכובעים ותרבושים, אז הם חושבים שהבן אדם השתנה במשהו, במה הוא השתנה? בוא תסתכל, יש כאלה 20 שנה הם בעלי תשובה.
צועקים, או התבודדויות, מה שאתה רק רוצה. אתה בא מדבר איתו, ארס גמור, פושטה גמור, אחרי 20 שנה, איזה לשון, איזה דיבור, איזה, אחי, תת רמה. איך יכול להיות? מה, אתה 20 שנה בא לתשובה ונשארת יותר גרוע מה שהיית? יותר גרוע, מה עם כל הלימודים, עם המוסר? זה פשוט לא יאומן כי סופר. אותו דבר, אותו דבר, 20 שנה, איך זה ייתכן? התשובה היא, אם בן אדם לא מקבל על עצמו ב-100% לעבוד על עצמו, להשתפר במידות, בדרך ארץ, בנימוס, ביושר, באמונה, בצניעות, כל מה שצריך, אין מציאות שאתה תשתפר, גם אם תלמד תורה, זה כמו כוסות רוח למת. התורה היא רק יכולה להשפיע על אדם שמקבל על עצמו להשתפר. אדם ילמד תורה, יש, אתם יודעים כמה פרופסורים רשעים יש לתנך בעולם? פרופסורים לתנך, הם יודעים תנך יותר מבחורי ישיבות. הם למדו את זה, דוקטורט הם עשו את זה, 5 יחידות. הוא יודע את הנביאים, תשאל היום איזה בחור בישיבה, מי זה המלך יהו? מה לי ולא? מי הייתה איזבל? וואלה, איזבל? לא יודע, מי? מי היה אחאב? מי היה יורם? מי היה זה? אף אחד לא יודע כלום, מי יודע תנך היום? בא לך הפרופסור הזה לתנך, הוא גם יודע תלמוד, הוא לומד, יכול ללמד אותך תלמוד, סיגריה בשבת. גיי בכלל. כן. כמו המורות בבית הספר שלנו, החילוניות. כן, מה? אני אמרת את רואה את התנך שלי. אלון, עכשיו שהייתה לבושה מזעזע, ומחזיקה את התנך, ומלמדת אותנו תנך, וכאילו אחר כך זה כזה קרן, והכל כזה בפרוץ, ולדעת התנך. לא, מיסי זוהר, יש פה איזה מורה במדרשה, שאני סיפרתי למה אני למדתי על דוד ו... ביונתן. לא, דוד ובת שבע. הם מסלפים. א', הם לא יודעים גמרא ומדרשים ותורה שאין להם את זה, אז הם רק קוראים מה שמבינים. הם חושבים שמבינים. לא משנה, בכל אופן, אתם הבנתם את הנקודה. אדם יכול להיקרא בעל תשובה 20 שנה, ובעצם הוא צ'ח צ'ח גמור, כמו שהיה. זה מילה של אמא שלי. משתמשים עוד במילה הזאת צ'ח צ'ח או לא? אמא שלי, שהיא כבר בת 60. עדיין משתמשים בזה? הדור שלנו משתמשים. זה מילה של אמא שלי. צ'ח צ'ח. משתמשים עדיין צ'ח צ'ח. איזה צ'ח. אני בכלל... ועל חנוני, אתה אומר... איך הוא אמר חנון? יש דברים בארץ שעכשיו רק המציאו בזמן האחרון. למשל, שאנחנו הילדים לא היה את הביטויים האלה, לא רואה אותו ממטר, כל מיני. דברים שרק עכשיו המציאו, לא יודע. בכל אופן, הבנתם את הנקודה. הנקודה היא שאם אדם לא מקבל על עצמו להשתנות, אין מציאות שישתנה. אין מציאות. עכשיו, אצל אישה למשל. אם אדם לא רוצה להשתנות, מה לגבי אישה? בואו נדבר על אישה. עכשיו, בואו נדבר קצת על מה אתה... מה עשרים שנה משתפר? קודם כל, רובכן כאן, רובכן, לא כולם, אבל רובכן כאן רווקות. ובעזרת השם עוד מעט תתחתנו. אמן. אבל אני אגיד לכם משהו, תשמעו טוב, תשמעו, תקשיבו לי טוב. יש 3 מדרגות. מברוקלין באת עד לפה להפריע? יכולת להפריע בשלט רחוק. אתם שומעים? אז עכשיו תקשיבו לי טוב. יש 3 מדרגות. 3 מדרגות. הנה, תעבירו את הכיסא. יאה, של דליר, של מיסטר רפר. תקשיבו לי טוב, תשמעו טוב. יש 3 מדרגות. יש רווק. יש happily married, נשוי באושר, ויש... שורד. יש נשוי, נשוי בזבל. שומעים? עכשיו אני אשאל אתכם שאלה, מה הכי גרוע מתוך 3? יש רווק או רווקה. רווק? נשוי בזבל. זה גם מפריעות באגף הימני. אתם שומעות? יש רווק, רווק או רווקה. יש נשוי או נשואה באושר, ויש נשוי או נשואה בזבל. איך אומרים בארץ? חיים בזבל. איזה מהשלוש הכי גרוע? בזבל. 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 מה פתאום? מי אמרה רווק? את מעדיפה לקרוא את מישהו שלא תגדלי איתו? דרך אגב, אמא שהיא אומרת... זה ניתן לשינוי.
וואי וואי וואי. בזה, ואת יכולה לשאול את זה. בגירושים. עשרה קווים של דיבור ירדו לעולם, תשע לקחה נשים וגם... ובנות המדרשייה לקחו 11 מהם. תשמעו אותו. נראה לי בבת הכל. תקשיבו לי טוב, רגע, רגע, רגע. חבר'ה, אני עכשיו נותן לכם טיפים לחיים. אתם רוצות טיפים או לא? אוקיי, תקשיבו טוב. אז קודם כל, באמת, הכי הכי, הרוב חושבים, כל הרווקים והרווקות אומללים. כמעט כולם. הם חושבים, רק תן להתחתן, העיקר לא להיות במצב הזה, בבדידות, בשימום. אני רוצה כבר לבוא הביתה לבשל לאיזה מישהו, לדבר עם מישהו, יש לי איזה אהוב או אהובה, כן, ככה חושבים. ואז, כיוון שהם פועלים תחת לחץ, הם מתעלמים מנורות אזהרה בזמן תקופת ההיכרויות, השידוכים, שהן חמורות מאוד מאוד. שהאדם מהצד ברדד, במיוחד אם הוא מבין קצת ביחסי אנוש, הוא מיד מבין שאין שום סיכוי שהשידוך הזה יצליח. מיד רואים. אבל הם לא רואים את זה, והם כמעט שהם מסונברים, וגם כמובן השטן מעוניין להפיל אותם בפח, אז הרבה מהם נופלים. אז באמת, ברגע שמתחתנים, ואז פתאום מגלים שבעצם עשית בחירה נוראית, ואז פתאום חושבים, רגע, אני עכשיו בת 24, 5, מה, אני עכשיו יהיה פה 30, 40 שנה עם המפלצת הזאת? 30 שנה אני אצטרך להיכנס לחדר הזה עם הטיפוס הזה, איך הוא מדבר אליי, איך הוא מתנהג אליי, איך הוא מבזה אותי, איך הוא... אז היא רק חושבת על זה, היא רוצה להתאבד כבר, מה, אני עזוב, תן לי... אין עכשיו, מה, אני עכשיו צריכים להתחנן שייתן לי גט, אני כבר רואה איזה טיפוס, הוא חשך עליה עולמה. כדי לא להיכנס למצב הזה, בואו ניתן לכם רשימה של דברים שלא תעשו את הטעות הזאת. ואלה מכם הנשואות, מקווה שלא כבר עשיתם את הטעות הזאת. It's too late. אבל אם עשיתם, איך אומרים, ליבי איתכם. ליבי. מאי. טוב, תשמעו טוב. קודם כל, אחד הדברים שצריכים לדעת בשידוכים, בדור שלנו, בניגוד לדורות הקודמים, שאנשים היו אחרת מהיום, אני אומר לכם גם את זה מניסיון של יום-יום, של הרבה שנים, אישה שהולכת, שמציעים לה שידוך, דבר ראשון שהיא צריכה לבדוק, זה שהגבר הזה מוצא חן בעיניה מבחינת פיזית. זאת אומרת, היא אוהבת איך שהוא נראה. זה הלוק שהיא אוהבת. הוא לא יותר מדי שמן, לא יותר מדי רזה, יש לו שערות, אין לו שערות, כל אחת והטעם שלה. שומעים? זה לא מצחיק, זה חשוב מאוד, למה הולכים לחיות עם הדבר הזה עכשיו 30-40 שנה, זה לא צחוק. צריכים שזה ימצא חן בעיניה. אני צריכה להקליט את זה. זה יהיה מחר בוובסייט שלי. יכולה לעשות לזה דאונלוד. אני אראה את זה לשלומי. תשמעו טוב. תן את זה לבעלי. בלי הערות ביניים. אז עכשיו, קודם כל חייב למצוא חן בעיניה. זאת אומרת, מה פירוש? מה ההשלכות? תכף נגיע למידות, לתורה ולעירת שמיים, תכף. קודם כל, מוצא חן בעינייך או לא? למה? למה? כי יכולים להציע לך, יגידו לך, זה הבחור הכי טוב בישיבה, צדיק, מתמיד, שומר על העיניים, איזה מידות וזה, ואת מסתכלת עליו, והוא מאוד דוחה אותך. ממש לא נעים בעינייך להסתכל עליו, לא מוצא חן בעינייך. אבל אומרים לך, לא, אל תדאגי, אהבה תבוא אחר כך. אצלנו ביהדות האהבה באה אחר כך. הרבה, הנה, אבותינו התחתנו, ורק אחר כך באה אהבה. חושבים שעכשיו מביאים ראיה מאברהם או מיצחק, אז זאת אומרת, הבעלי תשובה של היום בעולם כזה מתונף, הם פתאום במדרגה של יצחק ואברהם אבינו. איך אומרים האשכנזים? בובו מייסס. דמיונות של אנשים שהם על סף הטרלור, טרלול, טורללים. הם לא מבינים מה זה בעלי תשובה, מה זה עולם מתונף שאנחנו חיים בו היום. חייבים שלב ראשון, קודם כל, הבחור מוצא חן בעיניי או לא. עכשיו, זה לא מספיק, יפה תואר, זה לא מספיק, וואו, איזה גבוה ונאה וזה, זה השלב א'. האם זה חיצוני או פנימי? חכי, קודם כל חיצוני. חיצוני מוצא חן או לא מוצא חן? כדי שנדע אם עוברים לשלב ב'. זאת אומרת, אם שלב א' לא עבר, אין מה לדבר בכלל, מי הוא, מה הוא, תורה, תלמיד חכם, מידות, משפחה, כסף, אין על מה לדבר בכלל. הוא לא מוצא חן בעיניי, דוחה אותי, נגמר הסיפור. אבל מה? יש מציאות שהוא קצת מוצא חן. מתלבטים. אפשר לתת וי בינתיים. למה? אז פה אהבה יכולה לגדול.
אחרי כמה פגישות, פתאום זה יגדל. אבל קודם כל שלא, הסטייפלר אמר, סטייפלר עוד היה בדור הקודם. היום על קל וחומר הוא היה אומר את זה, אבל הוא אמר את זה כבר לפני 30-40 שנה. כל עוד אין ממש דחייה, אפשר לנסות. שלא, ממש היא לא דוחה אותו, שהוא לא דוחה אותה. טוב. זה דבר ראשון. דבר שני, אחרי שרואים שבאמת יש על מה לדבר, מבחינה חיצונית, מתחילים לברר. דבר ראשון, יראת שמיים. האדם הזה ירא שמיים או לא? יש לו כבוד להשם, ירא מן הדין, או לא? מידות. שימו לב, עוד לא דיברתי על תורה, על איזה למדנו. זה לא בראש המעלה כרגע. מידות. בן אדם כעסן, בן אדם נדיב או קמצן, כעסן או רגוע, קנאי או אדם מקנה באנשים או שמסתפק במה שיש לו. קנאי זה לא טוב? קנאי, אם הוא מקנה לאשתו, זה לא רע. זה טוב, סימן שהוא אוהב אותה. אם בעל אשתו מדברת עם גברים וזה לא מציק לו, סימן שהוא לא אוהב אותה. אין פה משהו אחר. אם אישה שבעלה עכשיו היא ראתה אותו אוכל לנץ' עם איזו אישה בעבודה והם חייכים אחד לשני, והיא עברה שם במקרה, זה לא מזיז לה, אפילו לא אומרת כלום. סימן שבמילא הוא לא מעלה ולא מוריד בעיניה, הוא מבחינתה לא קיים. יש הרבה זוגות כאלה שהם כבר הגיעו לכזה שפל. אבל אדם שבאמת אוהב את אשתו, שהיא אוהבת את בעלה, מספיק שהוא יחייך לאיזה מישהי, או שבטעות, אני יודע מה, היא כבר מתפוצצת, למה? זה סימן של אהבה, זה טבעי. כמובן, זה לא אומר שצריכים עכשיו לעשות סקנדלים ומריבות וכל דבר להתווכח, כי גם זה לא יחזיק מעמד, כן? אבל עצם זה שמקנים זה, זה סימן חיובי, לא שלילי. זה א'. בכל מקרה, נחזור לעניין. מידות זה הדבר הכי הכי חשוב. לפני שיודע תורה ואני יודע מה, וסבא שלו הרבה מככה, ואבא שלו זה גדול הדור וראש ישיבה, הכל נחמד ויפה, זה לא יעזור לך עם אבא שלו ראש ישיבה. צריכים לבדוק טוב טוב מי הוא. יש לו מידות, הוא קם בבוקר לתפילה, הוא הולך לישון בשעה נורמלית, הוא שומר על העיניים, או שהוא כל היום בתוך הפייסבוק, כל היום בתוך האינטרנט, כל היום בתוך, אני יודע, כל השמות האלה, אינסטגרם, טוויטר, אני חלק מזה לא יודע מה זה אפילו, אבל כבר אני כל הזמן שומע על זה שמשפחות נהרסות מהדברים האלה. זאת אומרת, אם הוא, אם הבן אדם הוא בתוך הדברים האלה, אישה עם שכל לא תרצה בחור כזה. זה רק עניין של זמן עד שהכל יתמוטט. אלא, את רוצה מישהו, ירא שמיים, שומר על העיניים, לא נמצא במקומות המתונפים האלה יום יום שמה וכו'. עכשיו כמובן, כמה שהוא יותר תלמיד חכם יותר טוב. כי אין עם הארץ חסיד. אי אפשר להיות חסיד עם הטבור ועם הארץ, כן? לכן כשרואים אדם שהוא רציני, הוא קובע עיתים לתורה, או שהוא בחור ישיבה שלומד כל היום, אז זה מעלה ענקית. אדם שלא לומד כל יום תורה, זה טיפשות ממדרגה ראשונה להתחתן איתו. מי שהיום מתחתנת עם אדם דתי שלא לומד יום יום תורה, אין שום סיכוי שבן אדם הזה יגדל. זה מה שאתה מקבל עד יום המוות. אין אצלו עלייה. מעולם אדם לא עלה במדרגות רוחניות ללא לימוד תורה רציני וקבוע יומיומי. לעולם. אף אדם לא יכול לגדול. אישה יכולה לגדול מסיפורי צדיקים, מאיזה סרט שהיא ראתה על השואה, מקריאת תהילים, מתפילה מעומק הלב. אישה יכולה לגדול גם בלי להיות למדנית. אבל אצל גבר זה לא עובד ככה. אצל גבר התורה זה מה שמעלה או מוריד אותו. אם הוא לא לומד הוא נופל. אם הוא לומד, שימו לב לבחורים. בתקופת הסדר, כל אחד מהם זה מינימום בבסלי. רק בין הזמן היא מגיע, כל אחד מהם נהיה טרזן. זה בקינגס הייווי, זה במנהטן, זה בקווינס. מה קרה כבר? מניין 9:30. בישיבה אתה אומר 7 זה מאוחר בתקופת הסדר. פתאום עכשיו הוא בחבד, 10:00, רק מגלגל את הקפה. עוד מעט כבר יוכל בייגל, 10:30 ייכנס לבית המדרש, יתחיל מברוך שאמר, 15:45 תפילה. טוב מאוד, נהיה פיקניק. מה קרה? שבועיים הוא לא בישיבה, פרק עול. תראו מה זה כוח התורה. עוד מעט הוא יחזור לישיבה, שבוע, שבועיים, חזר להיות הבבא סאלי. מה רואים מכאן? את כוח התורה. לכן בעל, תגידו, בשידוך, תדע, כשמצאים לכם שידוך, לומד כל יום, אחרי שראיתם איך הוא נראה,
אני דעתי, יש חולקים על דעתי, אתם לא חייבים לקבל את דעתי. אני דעתי שאישה צריכה לבדוק קודם כל מי זה הבן אדם, לראות לפחות תמונה שלו איך הוא נראה, שלא יהיה סתם ביזיון, ללכת לשבת איתו איזה שעה, שעה וחצי במקום, ובסוף מלכתחילה איך שהיא ראתה אותו, זה בכלל אין שום סיכוי שאני אהיה עם אחד כזה, וסתם הוא מצטער וגם עולה לו כסף, והוא גם יכול להיות לפעמים זה מוציא אותו מהישיבה. יש רבנים שמתנגדים לזה. אומרים תשאיר את זה להשם, תבוא לפגישה, פגישה עיוורת. אני דעתי, ואני מכיר עוד כמה תלמידי חכמים שזה גם דעתם, שאין שום בעיה שיראו לפחות איזה תמונה כדי לראות אם שייך או לא. תמונה צנועה, אין בעיה. טוב, גם בשידוכים, בפרופילים של השידוכים, הרבה פעמים יש תמונה צנועה ואנשים שמים, ואז הוא אומר, זאת מוצאת חן בעיניי, אני מוכן לנסות. זאת לא הטעם שלי, לא מוכן לנסות. שחור, לבן, בלונדיני, צער שחור, כל אחד והטעם שלו, כן? בקיצור, אחרי שרואים, בודקים את המידות טוב טוב, את הרפרנסס. בודקים, מי זה? שואלים שאלות קשות, לא סתם שאלה וחצי כדי להיות מנומס וללכת. כבוד הרב, אתה הרב שלו בישיבה. איך הוא מתנהג? הוא סוציומט? הוא סלפיש? הוא אנוכי? או שהוא עוזר, מתחשב? מתנהג יפה לאנשים, אוהבים אותו בישיבה כולם, או שיש לו סונים? יש לו כמה סונים. למה? הוא טיפוס חמום מוח. נגמר השידוך, מיד, נקסט. חמום מוח, ימרר לך את החיים יום יום. למה הנעליים באמצע החדר? אתם יודעים מה הולך פה היום בעולם? אתם יודעים כמה נשים מוכות יש בעם שלנו? קבלות אגרופים וביתות לבטן כל יום. לא רק אצל הערבים, אלה שהתחתנו עם הערבים בכפרים. מקבלות מכות, מכות, בחורות עם פנסים ככה בעיניים, באות עם משקפי שמש לפקות. היא מגיעה 11 בלילה אחרי שכולם יצאו מהשיעור, כדי לספר מה עובר עליה. אתם יודעים כמה אנשים עגונות יש, הבעלים מענים אותם 10-20 שנה, נותנים להם גט? נקמה. אין, לא יעזור שום דבר. צריכים להיזהר עם מי נכנסים לאותו בית. עדיף להיות רווקה, עם כל הכיף שבדבר, מאשר נשואה למפלצת. שומעים? צריכים מאוד להיזהר ממסוממים. מסוממים צריכים להיזהר מאוד מהם. גם אם כרגע הם נחשבים נקיים, נגיד עברו גמילה, לא יודע מה, תמיד יש סיכוי סביר שהם יחזרו לסמים. משבר אחד קטן, בעיה בעבודה, הוא יכול פתאום לחזור לסמים. הרואין, קוקאין, דברים כאלה. צריכים להיזהר מאוד מאנשים כאלה. למה? אין מה לעשות, זה כבר לא בידו. התחלת עם זה, רוב הסיכויים שקשה מאוד יהיה לצאת מזה. צריכים להיזהר ממאמרים. יש מאמרים. אתמול היה לי בשיעור אחד, התגרש עכשיו, הוא עובד בחברת ביטוח, הוא גנב מהלקוחות שלו, מהחשבונות שלהם, כספים ללכת לקזינו. אתמול עצרו אותו, שם אותו בבית סוהר, היה לו נס גמור, שחררו אותו בלי ערבות, כי לא היה לו אגורה לתת ערבות. הוא היה נשאר בכלא עכשיו 6 חודשים עד המשפט. נס גמור. אי אפשר, אומר עורך דין שלו, לא האמין שזה ייתכן כזה דבר. עבירה כזאת, לגנוב כסף מחשבונות של לקוחות ושמשחררים אותך בלי ערבות? בלי ערבות? זה לא יאומן, איזה נס היה לו. הוא בא לשיעור, נתתי לו קצת דיסקים, עכשיו הבן דודה שלו אמר, אני אעזור לך בתנאי שאתה מקשיב לרב מזרחי יום יום, אתה הולך לשיעורים ואתה מתחיל לחזור בתשובה וכו'. ובקיצור, את המשפחה הוא כבר הפסיד. את העבודה, יש לו 2 עבודות, אחת מהם הוא גם יפסיד, ועוד מעט גם את החיים שלו יפסיד. יכול לשבת בכלא מי יודע כמה שנים. צריכים להיזהר ממחורים. מחורים לאימורים, כלפנים, אנשים שמאמרים באינטרנט, אנשים שהולכים לקזינו, זה שרצח את ההורים שלו, וכל מיני בעיות כאלה. צריכים להיזהר מהאנשים כאלה. צריכים אדם לא יותר מדי רברבן, לא יותר מדי פטפטן, לא יותר מדי כוכי ועוצם ידי, כל הזמן הכל מסביבו, כולם שהשתחוו לו, כמו כל מיני גאפתנים למיניהם. צריכים להיזהר מכאלה אנשים. וחשוב מאוד לא להסכים להתחתן עם אדם קמצן. זהירות. לפעמים הבחורה אומרת, תראה, הוא לומד תורה, הוא בן תורה, הוא בן תוירה. תראה איזה כובע, איזה זקן, איזה עבודה על המידות, הכל נפלא. וגם מוצא חן בעיניה, מבחינת המראה. אבל איך אומרים, פוחד ללכת לשירותים שלא יצטרך לאכול שוב. שומעים? אז
אז קמצנים זה נורא, זה סוג של מחלת נפש הרי. מה זה קמצנות? קודם כל זה חוסר אמונה בהשם. את רוצה להתחתן עם אדם שאין לו אמונה? כל רגע ורגע בודק בקרדיט קארד, מה קנית, למה הלכת לסופרמרק הזה, אמרתי לך שם זה יותר זול, למה לא לקחת קופונים, למה את קונה כאלה נעליים, תקני מוולמר, משגע אותך, תחזירי את זה, מה אבל זה $5 הבדל, תחזירי. מה עם קמצניות? קמצניות זה לא בעיה, כי הן לא שולטות בכסף. זאת אומרת, אם אדם יש לו אישה קמצנית, עד רבה, ירוויח. היא לא מזבזת לו את הכסף. כן? מובן. טוב, נחזור רגע לעניין. עכשיו... מה אם הוא רוצה כמו דברים? אל תקנה את זה, אל תקנה את זה, אל תקנה את זה. אז עד רבה, זה טוב. קודם כל, הכסף בשליטתו, אז הוא בסופו של דבר כן יכול לקנות. אבל עדיף שתהיה אישה כזאת מאשר אכלת עם 300 זוגות נעליים. מה עם בזבזנים? או, גם בזבזנים זה לא טוב, אבל זה פחות חמור. למה? אני אסביר לכם למה. אנשים בזבזנים, השם אוהב אותם במידה מסוימת. למה? כי הם סומכים עליו. שיהיה להם עוד. הבנתם? אבל יש שני סוגי בזבזנים. יש בזבזנים, טמבלים, הרוויחו $400 בשבוע, עוד לפני שהגיעו הביתה כבר בזבזו 450. המבין יבין על מי אני מדבר, כן? והמבין יבין. ויש כאלה בזבזנים בגלל שהם סומכים על השם. איך השם אמר, תאכלו את המן היום, אל תשאירו למחר. מחר יהיה חדש, נכון? ואנשים חסכו, יש כאלה חסכנים, שמו בצד. וירום תולעים ויבש. הכל נרכב, ובאו תולעים, כן. עכשיו בואו רגע נדבר על איך מתנהגים. עכשיו התחתנת, את עומדת להתחתן. סוף סוף מצאת את בחיר ליבך. משפחה פחות קריטי. קשה לקבל הכל מושלם. אם הבחור, אם הבחור הוא באמת מוצא חן בעינייך, ויש לו מידות טובות ויראת שמיים, והוא גם לומד תורה, הכל ביניכם יש כימיה, גם בשיחות והכל, ויש לכם על מה לדבר, ולא משעמם, והשיחות זורמות, זה פנטסטי. עכשיו, מה קרה, נגיד, ההורים שלו גרושים? זה לא סיבה, עכשיו, לעשות מזה ביג דיל. מה אתה רוצה, הכל שיהיה 100% מושלם? אז יהיה 97% מושלם. אבל זה לא כבר קריטי כל כך. אז פעם אחת תלכו לאבא, פעם אחת תלכו לאמא. או, יש כל מיני דברים אחרים, למשל, עדות, גזענות, כל מיני דברים, זה גם טמטום ממדרגה ראשונה. סתם פוסלים, פוסלים עדות, פוסלים זה, זה טמטום. לא רוצה כזאת ולא רוצה כזאת, ומהעדה הזאת אל תציע לי, שטויות, טיפשות. לא, אבל יש להם מנטליות. נכון, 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 נכון. נכון מה שאת אומרת, יש מנטליות, זה נכון. אבל כל מקרה הוא לגופו של עניין. יש על עדות מסוימות שאומרים עליהם עצבנים, ויש עדות קמצנים, ויש עדות פרימיטיביים. ובסופו של דבר, אני אומר לך שאני מכיר את כל העדות, והכרתי מאות אלפי אנשים עד היום, ויש את כל סוגי האנשים בכל העדות. זה נכון אולי, זה נכון אולי שיש יותר מהסוג הזה פה, ויותר מהסוג הזה שם, זה נכון. אבל את לא יודעת מה השידוך שלך. השם יודע מה השידוך, ואם השם רוצה שזה יהיה מרוקאי, או פרסי, או אשכנזי, או בוחרי, או לא יודע מה, זה רצון השם, וזה מה שיהיה. אז עכשיו לפסול את השידוך על הסף בגלל עדות, זה טמטום. בן אדם יכול לגזור על עצמו רווקות לכל החיים, בגלל שהוא לא הסכים ללכת עם מישהו וכו'. טוב, זה עוד מחוץ לעניין, אבל רגע, יש דבר יותר חשוב. צריכים לבדוק בריאות גם. יש שם מחלות. יש מחלות נפש קודם כל. המון חולי נפש יש. גם גברים, גם נשים. זה דור שיש בו חולי נפש יותר מאי פעם בהיסטוריה. אני מכיר ים של חולי נפש. אנשים שמדברים עם עצמם, אנשים שהולכים ברחוב וצוחקים, אנשים שמבינים הכל הפוך. תקשיבו טוב, אנשים שמכל דבר קטן נכנסים 3 ימים לדיכאונות, אנשים שיש להם רעידות וכל מיני אטקס וכל מיני, והם צריכים כדורים, ואנשים שיש להם פיצול אישיות וסכיזופרניה ובייפולר, יש המון בעיות. חלק מהבעיות האלה זה תורשתי גם. תורשתי. יש למשל מחלות רפואיות שאפשר לחיות איתן. אבל יש מחלות רפואיות שזה תורשתי. למשל, אם אדם נדבק, דוגמה, בצהבת מסוימת. נגיד, יש צהבת רצינית, יש פחות. זה לא תורשתי. זה דבר שהוא קיבל, אני יודע, בעירוי דם או משהו. זה לא אומר שהילדים יהיו ככה. אם אדם...
אם אדם, למשל, יש לו קרון דיזיז בבטן, קרון, כל הזמן הוא סובל, לא יכול לאכול, כאבי בטן, הוא צריך כל פעם טיפולים, כל חודש, חודשיים ללכת, נותנים לו כל מיני זריקות, זה דבר תורשתי. זכותך, אם את רוצה שיוולדו לך ילדים עם המחלה הזאת או לא, זכותך. לפחות זה לא מחלת נפש. אז בסדר, סובלים, בתי חולים, רופאים, קשה מאוד לאכול, כל הזמן כאב בטן, נפיחויות, צרבות, לא יודע מה. אבל לפחות את יודעת למה את הולכת. צריכים מאוד מאוד לבדוק, אם זה אשכנזים למשל, צריכים לבדוק את כל הדור ישרים. יש כאלה שאומרים, תסמוך על השם. אל תעשה יותר מתמים, תהיה עם השם אלוקיך. השם יביא לך, אתה אשכנזי, השם יביא לך אשכנזייה, היא מוצאת חן בעיניך, היא צדיקה, תתחתן. לא נכון, הרבה עשו ככה ויצא להם ילדים מפגרים. למה? בגלל שהם לא בדקו. יש גנים, במדינות אירופה יש סוגים מסוימים של גנים. אם רק אחד מההורים יש לו את זה, אין סכנה. אם גם לשני יש את זה, זה כמעט ודאי שיצאו ילדים פגומים. אז עכשיו תגידו לי, מה עשו בדורות הקודמים? לפני 300 שנה שהאשכנזים התחתנו, הרי גם היה להם את הדברים האלה. והתחתנו. התשובה זה, הקושייה הזאת היא קושייה טיפשית ביותר. למה? מה עשו לפני 100 שנה שלא היה אנטיביוטיקה? מתו. היום יש, חייבים להשתמש. מה זאת אומרת מה עשו? הקדוש ברוך הוא נותן היום תרופות לכל מיני בעיות שקיימות בעולם. יש רפואה מתקדמת, טכנולוגיה מתקדמת, אנשים שאין להם רגליים, שמים להם פרוטזה עם מכשיר חשמלי, והם ממש הולכים כמו אנשים רגילים. יש כל מיני דברים, יש כל מיני השתלות, יש דברים שלא עשו לפני 50 שנה. אז היום, הקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים, מביא הרבה תרופות לסבל ולעוגמת נפש של אנשים. אחד התרופות זה שהרופאים היום יודעים לבדוק בדם, ולהגיד לך מראש, אתה והיא קטסטרופה. זה לא ידעו לפני כך וכך שנים. אז היום שהשם נתן לנו את הכלים, לא כדאי או מומלץ, חובה. זה רק אשכנזים או... זה יכול להיות גם אצל ספרדים, באחוזים הרבה פחות חמור. אבל למשל, תראי, יש הרבה ספרדים שהם בעצם אשכנזים, ויש אשכנזים שהם בעצם ספרדים. למשל, כל החלבים, סורים שהשם שלהם אשכנזי, למה קוראים להם אשכנזי? זה אשכנזים שהלכו או לסוריה או למצרים או ללבנון. ושם האשכנזי היה, איך אומרים, כזה סוג ב', אז כדי איך שהוא הגיע, אשכנזי, אני, איך אומרים, בא איזה מסכן פה עכשיו, הדביקו לו שם. אז עד היום זה נשאר השם משפחה שלהם, אשכנזי, כן? יש הונגרים שהרבה מהם ספרדים. זאת אומרת, יש בגנים, גם אצל ספרדים, חלק מהם הם אשכנזים. אז לכן כדאי, לכולם כדאי לעשות. זה האמת. אם השם נתן את הכלים, ואתה יכול להינצל מראש לפני שאתה מתאהב, ואחר כך כבר מאוחר מדי, אז אתה רואה כבר עוד לפני שאתה יוצא לפגישה עם מתאים, או לפני שאתה מתארס, אז לפחות ניצלת עם כל הכאב שבדבר, תסבול חודש, יקב לך, לפחות יהיה לך ילדים נורמליים יום אחד, כן? מה אתה רוצה? ילדים עם פיגור, ילדים עם שיתוקים, כל מיני בעיות שיש, לא עלינו. כן, אבל אם חס ושלום הקדוש ברוך הוא מביא על האדם ילד עם שיתוק, אז זה מה שהקדוש, זה התיקון של האדם הזה. זה לא עובד ככה. מה שהשם יביא, מה שהשם יביא זה לא בידינו, זה נכון, אבל כל כלים שהשם נתן לנו לצמצם את הסיכונים, אנחנו חייבים להשתמש בהם. יש חיסונים, חייבים להשתמש בהם. אתה לא יכול להיות חכם להגיד, אני לא אקח סיכון, יהיה בסדר. אם אני צריך למות, אני אמות. אם לא, אני לא. זה לא נכון. אם היית לוקח סיכון, לא היית מת. אם היית לוקח חיסון, לא היית מת. לא לקחת, עכשיו אתה מת. יש מציאות כזאת. לכן, זה לא אני אומר, זה רב משה פיינשטיין אומר. גדול עולם. עכשיו שהשם נתן את התרופה למכה, כולם מחויבים להשתמש בה. למשל, היו חולי נפש, בייפולר, לא היה תרופה. היום יש להם תרופות, זה מאזן את הכימיקלים במוח. פעם זה לא היה. מי שהיה צריכים להשפז אותו בכלוב, או מסוכן לציבור. היום נותנים להם את התרופות, אמנם זה מחליש אותם קצת, והם קצת סלו, אבל הם תפקדים. יכול 10 שנים בלי התקפה. הוא מפסיק לקחת את התרופות, הוא יכול להפך למפלצת. הוא לקח מכונית, נוסע, דורס. מה רואים מכאן? תראו איזה דבר זה. לוקחים כדורים, הנה יש לי ידיד, הוא... יש לו איזה משהו בקנה, לא יודע בדיוק, בירידה לבטן,
יש לו כדור שהוא לוקח כל בוקר. אומר לי, אתה רואה את הכדור הזה? יום אחד אני שוכח, במקום אני מת. אחרי כמה שעות. כל הרופאים, כולם חד משמעית. תיזהר, שם לו אזכרות בטלפון, בבית, שלטים, על הזה. אפשר יום אחד פתאום תשכח, אתה מת. הוא חי עם אקדח על הראש. הוא אומר לי, יום אחד אני לא לוקח את התרופה, אין, אני לא קם למחרת. אז מה אנחנו רואים? פעם לא היה הכדור הזה. כל מי שאל את המחלה שלו היה מת, זהו. וזה זה נגמר. אז היום מה הוא יגיד? אני סומך על השם, אני לא אקח את התרופה, אני אחיה. אתה תמות, אתה לא תחיה. זאת אומרת, זה כמו המשל עם ההליקופטר. אחד היה באונייה וכולם טובים, ובאו עכשיו עם אוניות, הצילו את כולם, אומרים לו, קפוץ, קפוץ לסירת הצלה, לא, לא, אני סומך על השם, השם יציל אותי, קפוץ, לא, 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 אני סומך על השם. בסוף הוא מת, טבע, כולם ניצלו, הוא טבע. הוא בא לשמיים, אומר לה, השם, יחזפת אותי קשות, אני עבדתי על אמונה, ביטחון, הייתי בטוח שתציל אותי. אז אומר לו, הקדוש ברוך הוא טיפש, שלחתי לך סירה, לא עלית. שלחתי לך הליקופטר עם סולם, לא עלית. מה רצית בדיוק? שאני ארד בעצמי, ירים אותך ככה על הידיים שלי, ויוריד אותך ביבשה? שלחתי לך להציל אותך. למה לא עלית? זה אותו דבר, התרופות, וזה הבדיקות, וצריכים להשתמש בזה, אוקיי? How can a person check for holy nefesh? Like, those are kind of things that... That's history. לא, לא, first of all, את צודקת, לא תמיד יכולים לדעת מחלות נפש, לא תמיד, לפעמים זה מוכבה טוב מאוד, אבל אנשים כאלה בדרך כלל יש להם רקורד, יש להם היסטוריה, מה הפירוש, חלק היו מושפזים כמה פעמים בחיים שלהם, שמדברים עם המורים שלהם, עם הרופאים, אי אפשר להחביא את זה מהמורה שלך 4 שנים שיש לך מחלת נפש, אין, רואים את זה. זאת אומרת, כבר יכולים לדעת, גם שכנים יודעים, גם בני דודים יודעים, הרב שלהם יודע, ואנשים צריכים להגיד את האמת בשידוחים. כשאתם מתקשרים לברר על השידוחים, צריכים להגיד לו, לאותו בן אדם, אני מזכיר לך, או לך, שבתורה מצווה להגיד את האמת. אסור לחפות ולהחביא, כי אז כל האבונות עליך. אתה חייב להגיד את האמת. האדם הזה, אתה מכיר אותו בתור נורמלי, שפוי, או שיש לו התקפות, או שהוא מושפז, הוא לוקח תרופות נגד דיכאונות, תגיד את האמת. הרבה פעמים... והרבה פעמים הם אומרים את האמת. למשל, היה זה מקרה עכשיו, שאיזה אחד אמר לבחור, הרב, הוא אמר לך, היא אמרה לך למה ההורים שלה התגרשו? לא. הוא לא שאל אפילו. הוא התקשר לשאול על הבחורה, אז הרב אמר לו, היא אמרה לך למה ההורים שלה התגרשו? לא. למה? כי היה ככה ויש בעיית מחלת נפש ואי אפשר היה לחיות עם האימא והמחלת נפש הזאת לפי המדע זה תורשתי זה יכולים להיות לך ילדים כאלה או לרגע אחד פתאום מבינים למה הבחורה היפהפייה הזאת לא נשואה למה? כי אנשים פוחדים שיהיה להם ילדים עם מחלות נפש אפילו שזה לא כל הילדים מספיק שאחד יהיה פוחדים או שלה התפרץ אחרי לידה יש מחלות שמתפרצות אחרי לידה תראו, אין 100% הגנה. לשקוע, אין כזה דבר, אין. אם נגזר עלייך, לא עלינו, לא יעזור שום דבר, השם יעבר את כולם. אין מה לעשות. אבל אנחנו מחויבים להשתדל ולעשות את כל שביכולתנו להינצל ממה שאפשר להינצל. מה שאי אפשר זה לא בידינו. גם בן אדם יכול לקבל מחלת סרטן עוד חודש. מה, מתחתנים, הכל טוב ויפה, פתאום גילו לו את המחלה. מה, אפשר לחזות כזה דבר? אי אפשר לחזות. אבל אנחנו רק עושים את מה שאפשר. אני רק רוצה לסיים בעוד דבר אחד חשוב מאוד. אישה, מה תפקיד האישה היהודיה בחיים? מה התפקיד שלה? הנה, את עכשיו הולכת להתחתן. אני אתן לכם רשימת המלצות שתדעו איך להצליח בחיי הנישואים. קודם כל, תמיד, תמיד, תמיד להיות יפה. תמיד ליד בעלך, להיות מטופחת, מגונדרת, אם את צריכה קצת איפור בשביל להראות יותר יפה, אז לשים קצת איפור, בגדים יפים, ריחות יפים, לא יותר מדי, שעכשיו את הולכת ברחוב, כאילו כל הדיוטי פרי הגיע לעיר, כן? קצת דברים שהוא אוהב, דווקא בוסם שהוא אוהב, תגיד איזה אתה אוהב, זה או זה, זה מאוד משפיע לטובה, זה מביא קרבה. צריך תמיד לדבר יפה, בלי התפרצויות זעם, גם כשאת עצובה, לא... להפיל את כל הצרות של החלף כל יום במכה, עם כל הזה שהוא גם פסיכולוג שלך, יש גבול לכל דבר. צריך להשתדל לבקש כמה שפחות עזרה עם הילדים,
או בבית, או עם הניקיונות, או עם הקניות. למה? יש, רגע, לגבר יש את החבילות שלו כבר. אם הוא לומד בישיבה, זה הרבה מאמץ, זה הרבה כל היום לחשוב, כל היום עייפות. עכשיו להתחיל ללכת לקניות וכל הדברים. ממש מסכן. רגע, רגע, רגע. רגע, רגע, רגע. רגע, רגע. יש לו מאמץ לשבת ולחזור. רגע, רגע, תשמעו טוב. אל תדאגו. יש גם דרך לבקש עזרה. צריכים גם, כשמבקשים עזרה, צריכים לדעת איך. רגע. אסור לאישה לעולם לעלות במשקל. אם היא יודעת שבעלה אוהב אותה רזה, אין לה שום רשות להתרשל בגלל שהיא כבר נשואה. אבל אם היא בעיון, מה, היא לא תעלה במשקל? די, לא להגזים. לא, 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 די. גם בהיריון... לא להגזים. גם בהיריון יש נשים שמנצלות את זה. יאללה, עכשיו אני בהיריון, הוא לא יגיד לי כלום. אבל הבעל מבין את זה גם. אבל יש כאלה שגם... זה מה שאת חושבת. בעלים בדרך כלל, במיוחד בדור הזה, פעם זה היה במודה להיות heavy. היום זה לא במודה. רוב הבחורים שאני יודע שדיברתי איתם לא אוהבים נשים בעלות עודף משקל, לא אוהבים. לכן צריכים להקפיד מאוד לא להתרשל. זה תפקיד האישה, היא חייבת להיות לבעלה, יש רק אישה אחת. ואם הוא ימאס בה והיא תגעיל אותו, זה סוף הניסויים כמעט. יכול להיות שהוא יגור איתה כמו רומייטס, אבל איך אמר לי הבחור היום? היא נגרעה להיכנס הביתה. זה נורא, שאתה שומע את זה, זה צמרמורת בכל הגוף. איך בתקופה קצרה בחורה יכולה להביא את, את הבעל שלה לכזה גועל ממנה? איך? אחד הדברים זה מה שאמרתי. אין מה לעשות. חזוני שהיה אחד בדור, שניים. רוב הבחורים שאתם תכירו, הם, איך אומרים, החזוני שהם אין אפילו קשר מקרי ביניהם, כן? הם לא ברמות האלה. והם כן, כן אכפת להם, כן אכפת להם. עכשיו, עוד דבר. תמיד אישה חייבת להיות נקייה. נקייה, מה פירוש? כל יום להתקלח, אפילו בחורף. כל יום. לא לאכול שום, לא לאכול חילבה, לא לאכול אמבה. אני נותן לכם עצות. תיקחו, כן, טוב, לא טוב? איך אומרים? אבל זה אינדיבידואל, לכל גבר, מה זאת אומרת? תקשיבו לי טוב. תקשיבו לי טוב. כל מה שאני אומר לכם זה גמרות מפורשות. רב חיסדא אמר לבנות שלו, לימד אותם איך להתנהג באינטימיות עם בעליהם. באינטימיות? רגע, ואחד הדברים שהוא לימד אותם, לעולם לא לאכול מאכלים שמביאים ריח בגוף. וכולם יודעים שחילבה ואמבה וזה, איך אומרים, זה בושם שלא בא מהדיוטי פרי. יש אנשים שזה משפיע להם, יש אנשים שזה פחות משפיע. רגע, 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 כל, גם מה שהבעל אומר לאשתו, ברוב המקרים זה לא נכון. אם אישה תגיד לבעלה, אכפת לך שאני אוכל את חילבה? מה הוא יגיד לה? כן, זה מגיל אותי? בדרך כלל הוא מתבייש, אז הוא לא יגיד לה כלום. אבל אני אומר לכם שאנשים לא אוהבים את הריחות האלה, והריחות האלה הם לא נעימים. זה דבר נוסף, צריך תמיד לחבס את הסמיכות, את הקריות, שהבית יהיה נקי, שיהיה אוכל בבית, שהמקרר יהיה מלא, לא להתרשל ולא להתעצל. זה דברים שהרבה מהגברים, אני למשל לא אכפת לי, יש אוכל, אין אוכל, אני מצדי לאכול בייגלה. אבל יש גברים, במיוחד מעדות המזרח, שזה מבחינתם יהרג ולא יעבור. להגיע מהעבודה או מהישיבה בלילה ולא לקבל איזו ארוחה חמה וטובה, וזה, הם עושים מזה סוף העולם. כמה שמסבירים להם, אין כזה דבר. אני אבוא הביתה ולא תהיה ארוחה נורמלית, לא רוצה את האישה הזאת יותר. תתפלו, על דבר כזה הם רוצים להתגרש. אישה, היא לא יכולה להתנהג כנזירה עם בעלה. זה הנצרות המציאה. אישה ובעלה חייב שיהיה ביניהם שיא האינטימיות, בלי להתבייש. הרמב״ם אומר, הרמב״ם, גדול הפוסקים, לא אני, הרמב״ם, הרמב״ם אומר, עושה אדם באשתו כל מה שליבו חפץ. הוא יכול כל מה שהוא רוצה לעשות. גם היא כמובן, בהסכמה הכל. אין להם מגבלות. כל המגבלות ששמעתם אי פעם, בא מהקבלה. וממידת חסידות. רמב״ם הוא פוסק, הלכה למעשה. הכל מותר, רק שלא יהיה זרע לבטלה, זהו. אבל הכל מותר, בין בעל ואשתו להרבות שמחה ושלום בית, הכל ביניהם מותר. דבר אחד אסור, אסור להסתכל לדברים מתועבים, אסור להסתכל לדברים שהתורה אוסרת, לא תטורו אחרי לבבכם, אבל בין בעל לאשתו שהיא לא בנידה, הכל מותר. רמב"ן אומר,
לא להיות נבל ברשות התורה. מה פירוש? נגיד אשתך מותרת לך איזה 16-17 ימים בחודש, זה לא אומר שעכשיו אתה צריך להיות איתה מהבוקר עד הלילה כל הזמן בחדר, כן? למשך 17 ימים. אל תהיה נבל ברשות התורה. מותר, מותר. גם סטייק דלת כשר מותר, אבל לא אוכלים 50 ביום. כן? אז זאת אומרת, לכל דבר צריך היגיון. אבל צריכים לדעת. דבר נוסף, לא לקטול יותר מדי אחד את השני. זאת אומרת, אני כבר איתו שנים, אנחנו גדלנו ביחד. מה עכשיו אני... הוא נפגע ממני? כן. הרבה פעמים כן הוא נפגע ממך. צריכים להגיד את הביקורת בצורה עדינה ומרומזת, וצריכים לשאול אותו מה אתה רוצה שאני אבשל לך לשבת, יש לך איזה משהו שאתה רוצה, להראות חיבה ואהבה ותמיכה, שבן אדם בא הביתה הרבה פעמים הוא בא מעבודה, ממשברים, ממלחמות, ועכשיו הוא בא, השעה שעתיים האלה זה האי שלו, המפלט שלו מהצרות של החיים, אם היא נופלת עליו גם עם כל הצרות שלה וכל הבקשות שלה, זה לא כך פשוט, צריך להיות בשכל, בחשבון. גברים, יש לי הרצאות שלמות לגברים איך להתנהג עם אנשים. לגברים יש יותר מחויבויות מלאנשים. אם גברים שומעים בעצות של התורה, כמעט ולא יהיה להם שום בעיה בחיי הנישואים. גם גבר צריך להיות נקי, גם הוא צריך להקפיד על משקל ולהיות בריא ולא להריח לא טוב. חייבים להתרחץ, מי שמזיע הרבה צריך אפילו להתרחץ פעמיים ביום. גם בבגדים, צריך, למשל, יש דברים שזה כבר קו אדום. אם גבר אומר לאשתו להתלבש לא צנוע, אסור לה לשמוע בקולו, בגלל שהוא אוהב את זה. אני מוכנה להתלבש בשבילך בחדר ככה. זה ביני לבינך, אני לא אלך ככה לחתונה. לא, הנה זה צמוד, יפה, נחמד, אל תתלבשי עכשיו כמו סבתא שלך. יש הלכה, בהלכה לא מתפשרים, לא לטעות. לא להגיד, שלום בית, שלום בית, כנסי לאוטו בשבת, שלום בית. מה פתאום? יש גבול. אלה שמתירות פאות, לפי אותם פוסקים שמתירים פאות, כמובן פאות צנועות, לא האלה, אתם יודעים שאי אפשר להיכנס אתם בדלת מרוב הנפיחות, אלא משהו צנוע, ואלה שהולכות לשיטת רבם שלא מתיר פאות, אז אתם יודעות איך לחסות את הראש, לא צריך לספר לכם כבר. יש עוד שאלות לפני שמסיימים? אני אגיד לכם, אני רוצה לסכם לפני שאתם חושבות על איזה שאלות. קודם כל תדעו שזה זכות ענקית להיות במדרשייה, זכות ענקית. גם בזכות זה יש לך סיכוי לקבל שידוך הרבה יותר טוב, כי הבחורי ישיבה הם מעדיפים למצוא בחורה במדרשייה מאשר מהאינטרנט, מאתרי שידוכים. כולם אומרים את זה, כולם. תגיד במדרשייה איזה מישהי בשבילי, אתה הולך לשם לתת שיעורים, אתה יכול להגיד לי? הוא לא שואל, תגיד, באתרי אינטרנט, אני יכול למצוא איזה מישהו, הוא יודע, משם לא תבוא הישועה. כן? אלא, אנשים יודעים, לכן זאת אומרת, הבחורים הטובים, הבעלי תשובה הרציניים, המציאס, כמו שאומרים, הם יבואו אליכן. כי אין הרבה נשים טובות, שהן לומדות במדרשייה, ועובדות על עצמם, ושבאות לשיעורים כל ערב. חוץ מזה, מה רע פה? נחמד מאוד. נראה נחמדה. ועד רבה, זה דרך אגב גם בשבילכם טירונות לחיים. שחיות כמה בנות בבית, כל אחת צריכה לעבוד על המידות, עזרה לזולת, לא להיות סוציומטית, להשתתף בניקיונות, בקניות. אני יודע מה, לנחם אחת את השנייה ברגע של משבר. יש בזה הרבה מעלות לחיים. מחר את תצטרכי לעשות את זה עם הילדים, עם הבנות, עם בעלך. אני יודע, עם כל מיני דברים שיעצוצו לך בחיים. זה בית ספר לחיים. וגם אין לזה שום סתירה, את יכולה למצוא עבודה, לעבוד ביום, להתפרנס, הכל כרגיל, במקום להיות בלילה במנהטן או קווינס או ברוקלין, שם השם ירחם מה הולך שם, מקום נחמד, שקט, צנוע, ממש נפלא, אני חושב שזה טיפשות לוותר עליי והזדמנות הזאת. עד רבה, אם יש לכם עוד חברות, תשכנעו אותם לבוא לפה, כדאי לכם מאוד. יש שאלות לפני שמסיימים? לא, רק לשאלה, למה הוא לא צריך להגיד להם לעזור? לא אמרתי שלא צריך להגיד לעזור, אמרתי צריך לדעת איך לבקש עזרה. ברגע שנופלים על הבעל ברשימת דרישות, תעזור לי, תחליף חיתולים, תלך לקנות, תעשה לי ככה, תנקה, אני לא יכולה, אני זה, כל הזמן הוא רק שומע את זה, נשבר לו בסוף. אומר, מה אני? אני לקחתי לעצמי עכשיו אחת שאני הבייביסיטר שלה? כן? צריך להגיד למשל, את רוצה להגיד לבעלך שאת צריכה עזרה בקניות לשבת. מוישי, אכפת לך לעזור לי עם הקניות, אני לא אצליח, יש לי כמה דברים לעשות. בא לך, רק אם בא לך, כבר לא נעים לו להגיד לא. אבל יש ככה אחת. מוישי, מה אתה חושב, אני משרתת פה?
בוא מהר, תלך לסופרמרקט, קח גם את הילדים איתך, נשבר לי כבר. אתה רוצה אורחים לשבת? אם לא, אני מבטלת את כולם. פעם ראשונה, פעמיים זה עובד. אחרי זה אומר, איפה נפלתי? הבנתם? אבל מה אם אמרת לא, כאילו לא שיעזור בניקיונות, אבל אם זה בא מהרצון שלו, כאילו אם זה... אם זה בא, אז בא, אז מצא לא, צדיק. לא, כאילו זה אופי של אדם. צדיק, טוב מאוד, מצוין. לא, לא לנצל. מצוין, לא. אם יש לך כזה בעל שגם מוזר ומתנדב, חשוב לו, שיהיה ניקיון שזה... וזה... זכית, אבל, אבל אני אומר, לא לקפות בכוח, הכל במלחמות, בכוח. גם צריכים שהכתובה תהיה בבית. למה? זה לא אצל האמא, שמעתי את זה. או אצל האמא, או אצל האמא או בבית, או אצלך, בחזקתך. אם זה בבית, כן, אצל האשכנזים זה יותר חמור מהספרדים. אם הם איבדו את הכתובה, אם הם איבדו את הכתובה, הם לא יכולים להיות באותו לילה, באותו בית. כן, היה בגלל הצפרד סבבה. חייבים להיפרד עד שיעשו כתובה חדשה, לא יכולים לישון באותו בית. בארץ היה, בדים שנשרפות, נשרפות כתובות. הרב עובדיה יוסף. אז עכשיו יש, הם לא יכולים לחיות ביחד, הם לא ביתר. אבל, אבל, אבל אם עכשיו, אם נגיד אמא שלי, כאילו נגיד היא חיה בארץ, אז זה בסדר שהכתובה אצלה? כן. כן, אבל אצל הרב, הרב עובדיה יוסף, הוא מקל בזה, זאת אומרת, יעשו כתובה חדשה, לא חייבים עכשיו להיפרד עד שיעשו כתובה, יטפלו בזה מיד. אבל אצל האשכנזים, חוץ מהכתובה, יש הרבה נשים תמימות, הן משאירות את הכתובה בארון, והבעל רואה את זה. מה יקרה חס וחלילה מחר אם תריבו וכבר הוא גמל בדעתו להתגרש ממך, הוא לוקח את הכתובה, קורע אותה, הפסדת את כל הזכויות שלך. מה זה כתובה? זה מסמך הגנה, שהוא צריך לשלם לך כך וכך כסף בזמן שתתגרשו. אם הוא לא רוצה לשלם. אם הוא לא רוצה לשלם. כשמגיעים לבית דין, אז כבר מגיעים לפשרות. בדרך כלל לא מיישמים את הכתובה. מתחלקים בבית, רואים מה יש לו, מה אין לו, מגיעים לפשרה וגומרים עניין. אבל נאמר ולא הצליחו להגיע לפשרה, הכתובה זה מסמך לגלי, אפילו בבית משפט חילוני. היא באה ואומרת, אני תובעת אותו לכתובה, הוא התחייב לי פה עם שני עדים. בבית משפט חילוני הם חייבים להתייחס לזה, הם לא יכולים שלא להתייחס לזה. ואיך הם יוציאו ממנו את הכסף? בכוח, אל תדאגי, ישימו מודעות בבתי כנסת שהבן אדם הזה מורד בבית דין ולא משלם וזה, הוא כבר... כבר ידעו איך להוציא ממנו את הכסף. למרות שיש כאלה... הם לא יכולים לשלוח אותו לכלא כי הוא לא שלם. בארץ שולחים לכלא, וגם פה מי שלא משלם מזונות שולחים אותו לכלא, כן. יש הרבה פעמים סיפורים שנגיד יש זוגות, שהבן זוג הולך לישיבה מתחזק, והאישה לא כל כך מתחזקת, והם עדיין רוצים לשמור על הזוגיות שהם כאילו להתחתן. או ההפך, שהבחורה נמצאת במדרשייה כלשהי, פה בארץ ומתחזקת, ויש בן זוג שפחות מתחזק, ויש ביניהם, ויש ביניהם, יש מצב שיש ביניהם קילוחים, יש ביניהם זוגיות, ויש אולי מתישהו מקום אפילו לחתונה בעתיד. איך מטפלים בדבר כזה? קודם כל, אם בזמן השידוך שיוצאים רואים שיש הבדלים גדולים ברמה הרוחנית, אסור להתחתן. זה לא כדאי, זה יהיה בעיות גדולות מאוד. אבל אם אחרי שהתחתנו פחות או יותר באותה רמה, הוא התחזקו מאוד, נגיד שהיא מקשיבה הרבה לדרשות, מוסר, והיא מתחזקת, והוא עובד בעבודה והוא לא מתחזק, או שהפוך, או שהוא הולך לישיבה ולומד והיא נשארת באותה רמה, אין לך ברירה, אתה כבר נשוי, זה לא צחוק חתונה. אז רק במקרים ממש בודדים צריכים להתגרש, מקרים בודדים. שלמשל... הוא מודל חתונה, עוד חתונה. כן, לא, אני אומר. אז אני אומר, אם עכשיו הם כבר נשואים ויש הבדלים גדולים ברמה, צריך הרבה סבלנות, צריך לדבר אל ליבה, או לאט, העיקר לא להתגרש. אבל יש מצבים שהאישה למשל היא סכנה לילדים. אם למשל היא לא צנועה, והיא לא 100% בשבת, והיא לא מקפידה, והילדים עכשיו ילמדו ממנה. אז זה בעיה. צריכים... למצוא, צריכים רב שהוא פיקח, שהוא רואה את המצב וממליץ מה לעשות. אין ברירה פה, אין, לא לכל המצבים יש פתרון. לפני החתונה לעולם לא להסכים להתחתן עם מישהו או מישהי שמבטיחים להתחזק, אני אלך לישיבה, אני אבוא לשיעורים, אני אלך כל יום ללמוד עם הרב, אני מבטיח, אחרי שנתחתן אני אהיה שומר שבת, הכל סיפורי אלף לילה ולילה. על כל 100 פעמים, אולי פעם פעמיים זה יהיה, כל שאר הפעמים זה לא יהיה. אחרי כמה זמן היא כבר שלא, שום תורה, שום לימוד, שום כלום. אותו דבר בחורות, אני אהיה צנועה, אני מבטיחה, אני אלך למקווה. כשמגיע רגע האמת, אנשים לא עומדים בהבטחות שלהם. אי אפשר להתחתן
בתקווה שאני אחזק אותו. טעות חמורה. את רוצה אותו? הוא מוצא חן בעינייך? את רואה שיש לו מידות יפות כמו רחל ורבי עקיבא? מה רחל עשתה? הלך לישיבה חביבי. אותו דבר אומרים לו, אין לי בעיה, אתה מוצא חן בעיני, אני מוכנה לצאת איתך ואפילו להתחתן איתך בבוא הזמן. רק מה? אני לא יכולה להתחתן איתך במצב הרוחני שאתה נמצא בו. כנס 6 חודשים פה לאור ישראל לישיבה, תלמד רציני, תתחזק, תורה יראת שמיים, מיד אחרי זה נתארס. חצי ללמוד ולעבוד, ודאי שזה עדיף מלא ללמוד בכלל, אבל לפני חתונה כדאי כמה חודשים ללמוד כל היום. לא חצי כן, חצי לא. אחרי זה שמתחתנים, צריך פרנסה וזה, אז אפשר אולי, אבל קודם כל לראות, עכשיו גם דרך אגב שהוא בישיבה הוא תחת השגחה. יכולים לבוא לראש ישיבה, לרבנים שם, תגיד לנו מה הסיפור שלו, התחזק, וואו, איזה התקדמות, איזה עירת, הוא הראשון בתפילה, הוא מנקה את המקווה, הוא עוזר פה, הוא בחור, משהו, איך הוא התחזק, תראה איזה שמירת שבת, הוא כבר... אז מה יש, תבח שמו, הנה. הנה, יש איזו אחת, צדקת משהו, משהו, הבחורה הזאת. באמת משהו נדיר. כל מה שהיא שומעת היא מיד מיישמת. והכירה איזה בחור, בקושי היה מסורתי. בקושי. היא אמרה לו, אם אתה רוצה, עכשיו אין על מה לדבר, תלך ללמוד, ואז נדבר. לא, אני לא מתחייבת לו על כלום. הוא רצה אותה בכל מחיר, הלך ללמוד. יום ראשון הייתי בעיר שלו, הוא בא אליי, לא זיהיתי את הבן אדם. איזה שינוי, הוא לומד חצי יום בכולל אחד, חצי יום בכולל שני. הוא בכלל עומד להיות עורך דין, הבן אדם הזה. עומד להיות עורך דין, הוא לומד משפטים, עזב את הכל רגע עכשיו, ברוב שהוא רציני לגבי הצדקת הזאת, הוא השתנה לגב, ראיתי, הסתכלתי עליו, בכלל בן אדם אחר. אור בעיניים, כשהוא דיבר על הלימוד, כאילו שהוא אחד שמתאר שהוא זכה בלוטו. אז אמרתי, בהתחלה אני אמרתי לבחורה, לא שייך הבחור הזה בשבילך. מה זה, איפה את, איפה הוא? עכשיו, מיד, השארתי לה הודעה. כל מה שאמרתי לך עד עכשיו, שכחי רגע, צריכים לדון בנושא מחדש. אנשים משתנים לטובה. כמובן שזה עוד פרימצ'ור, זה עוד מוקדם. צריך עוד חודשיים שלושה, אבל עצם שהוא כבר התחזק בחודשיים שלושה ככה, ויש לו עוד כמה חודשים ללכת, הוא יגיע לרמה שלה, ואולי יעבור אותה בסוף. זאת אומרת, אין כמו התורה, התורה מעדנת את האדם, אבל רק בתנאי שהוא רוצה להשתנות. מי שלא רוצה להשתנות, 20 שנה בישיבה, פרא אדם. פרא אדם, נוכל, שקרן, בלימוד הוא שקרן, בלימוד הוא רמאי, בתוך כדי שלומדים גמרא הוא רמאי. הוא לא מודה, הוא מתעקס, סתם מתווכח. למה? מידות רעות. מידות רעות. הבנתם? לא מעריך שום דבר, מזלזל בחכמים, אחד כזה, בתוך הישיבה הוא רשע. אז מה יהיה מחוץ לישיבה? מובן? תודה רבה לכם, שיהיה שבת שלום. כל טוב, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.